Okay. Go. Are we online? כן. Are we online? Okay, good. אז קיצר, אז אני חשבתי על לעשות קנטור לוחם, וכמו שיש boots of flight, אז יהיה לו פרסות of flight, ואז הוא יהיה קנטור מעופרת. זה נקרא horseshoes of the zephyr. כן. וואו, לא יודעת איפה שקיים דבר כזה. יש, look it up. אם כבר עלינו לשידור, אז אני כן אזכיר מחדש את הוורלוק טוני סטארק, שהבגרון שלו זה ג'רוויס. דרך אגב, אם אני קם ונעלם לכם פתאום מהר מהר מהר, כי יש לי אזעקה. אוקיי. איפה אתה נמצא ברגע זה? ליד אשדוד. אני גם באשדוד, איזה קטע, אז כנראה אם תהיה אזעקה, אז שנינו נלך באותו הזמן. רגע. אני גם גר ליד אשדוד. זאת באמת סכנה ממשית? יש צבע אדום מאשקלון דרומה כרגע, כולל אשקלון נופלים טילים. אני שומע את הבומים. ואשדוד לא כזאת רחוקה מאשקלון. אוקיי. מי יודע, אבל נקווה לטוב. ואיך אפילו יהיה אצלי בראשון? אוקיי, יפה. אף אחד לא יורד על רחובות. זה הכיף שלנו, נכון משחקים בארץ ישראל. כן. המשחק עלול לקטע במהירות על ידי נפילות. כן, זה גלגל 20. אחד. לא משנה, ביי. אתה לא יודע כמה כששיחקתי באטלפילד היה לי קשה להסביר לאנשים שבאמת מפציצים אותי בטילים ושנחייב ללכת במקלן. אני כזה מדבר עם הקלן, אני אעשה את אלטלם, מי שאני מקום? Let's go, in real life. וכזה incoming, where, no, on my own apartment. למזלי אני גרתי בפריפריה, וגם עכשיו אני גר בסוג של הפריפריה של גוש דן. הדבר הכי גדול שהייתי צריך לדאוג לגביו זה רעידת אדמה. אוקיי, אבל אני כן רוצה שיהיה פרסות של תעופה, כי תעופה זה יותר מגניב מסתם קצת ריחוף מעל האדמה. בבקשה, גש רגע לדאפבוט שלך, ל-equipment, תסתכל על manage equipment, בוא נסתכל. horse shoes of a zephyr. הם אפשרות לך לרחף. לרחף. כן. הוא רוצה full flight, הוא אומר. כן. זה בעצם... רגע, האם קנטור יכול להשתמש בברום הפליינג? למרות שזה מאוד משעשע ומגוחה. זה קצת מסורבל ומצחיק, אבל אין שום בעיה שלא. You can just skin the boots of flying. כן. א', ברום הוא סוס מוגדר כמעל 500 פאונד. קנטאור, אתה לא יכול להשתמש בברום, לא יכול. כן, זה הגודל של ה... הוא מוגדר כמדיום בשביל שלא יקרבו עליו כי הוא שובר את המכניקה, אבל כמשקל הוא מעל 500 פאונד. לא, הוא מוגדר כמדיום כדי שהוא יהיה PC ולא מוגזם, ויש לו חוק מיוחד שאי אפשר לרכב עליו. כן. אי אפשר לרכב על הקנטאור? כן, זה חוק מיוחד כי אנשים בנו מגדלים. אנשים בנו מגדלים? כן, את מגדל הקנטאורים, לא שמעת? קנטאר על קנטאר על קנטאר. קנטאר יכול לעשות מאונט לקנטאור, וככה עשו מגדלים. רק שתדע שאני לא יודע מה הבעיה עם מגדלים. מגדלים זה אחד הדברים הכי מגוחכים והכי חסרי תועלת שנראה לי יכולים להיות. חוץ מזה... אם אנשים רוצים, אנחנו נגיד להם לא? כן, חוץ מזה, מה? תמיד יש הקונספט של הבקפאק וויזארד, שיש לך נום על הגב של החצי אורק בתוך הקונספט. זה מה שהם עשו במשחק הוואן שוט האחרון של קריטיקל ראול. שנייה, עידן, יש לך רשימה כבר? לא, גם לא יהיה לי לסבב הקרוב. אתה רוצה רגע לחשוב על זה? אפשר רגע לדבר על זה, באמת, אם זה חשוב לעידן. תראו, כן, תראו, הדברים הפשוטים הם באמת, פשוטים. לא, אוקיי, אז החפצים ש-I need, literally need, זה Belt of Giant Strength, וזה Ring of Spell Storing. אחרי זה יש מלן תלפים חפצים ממש מגניבים אחרים, אבל קודם כל נדאג לשני אלה. אתה לא רוצה שני אלה? מה? לא, עכשיו נשמע את הנושא, את רוצה, יש את הבלט, היותר טובים, פשוט עם אחת.
זה לא בתקציב שלנו כרגע, הבלד של עוד פלוס אחד לקוח, או פלוס שתיים לקוח. כן. אם פשוט קופצים מ-14,000 למאות אלפים. כן. חבל. 14,000 ל-100,000. כן, אבל הפייר ג'יינט בהחלט בטווח מחרים שלנו. כן, אבל חבר'ה, אנחנו פשוט נגיע לזה בהמשך, זה בסדר. כאילו... לא, אנחנו נקנה לך את זה עכשיו. אנחנו רוצים לתת לך. אנחנו נחפש את ה... תראו, אני מציע את הדבר הבא. בואו רק בשבילך שיר עם הטונן צלוץ פתוח. חבר'ה, תקשיבו, בואו נעשה את זה. אתם רוצים לשמוע את החפצים שאני רוצה? בסדר, בואו נעשה את זה. Better Giant Strength, Ring of Spell Storing. רגע, תרשום את זה אתה, יש לך את זה כבר רשום, לא? אתה רגיש חפשי, אתה רוצה לכתוב את זה בדף הראשי פה, על המפה? אילם הוא ה... אילם, בבקשה. Belt of Giants, הוא המזכיר שלנו, אילם. Belt of Giants Strength. איזה בלט אוף ג'יינט סטרנגת? נתחיל הכי חזק שיש, אבל אין לנו כסף לזה, אז נתחיל בהכי חלש שיש, ובוא ניקח את כל שאר החפצים, אחר כך נשדרג את זה. אוקיי. אז בלט אוף ג'יינט סטרנגת, ריג אוף ספל סטורינג, קייפ אוף דה מאונטן בק, וונד אוף... קייפ אוף דה מאונטן בק? באמת? כן, הוא שווה את הכסף. קבוצתי בקטע אחר. אני אחלץ כל... כל בן אדם שלנו למות בקבוצה, יחולץ. זה דיימנשן דור פעם אחת, זה רק כך חשוב? היום, ל-300, לא טיונמנט, why not? כן. Wand of Magic Missile, פעמיים רוד of Immovable Rod. אתה נשמע יותר ויותר כמו רשימת חפצים הקסומים שאני רציתי להנזיר שלי בפאטפיינדר. וכן, האימוב בו עדיין נהדר. אתה יודע למה שניים, אבל... זה תמיד נהדר. אתה יודע למה שניים. כי אם יש לך בלט אוף ג'יינט סטרנגת, אתה מסתובב במבוך ככה. כן, אתה יכול. אני השתמשתי בשני אימוב בו עדיין כדי לחסום דלת, וזה נתן לנו, אני חושב, שני סיבובים להתכונן לבולט שהגיע. בולט. קונצור כל כך חלש. אנחנו בנינו מגדל... בשמיים כדי לצלוף בספינות. כן. כאילו, הצלחנו עם פלייספל להעיף לשם פלטפורמה של עץ להניח על שני מובבל רוד בשמיים, והנחנו שם את הקשת. כן, נכון, זה ממש מגניב אם זה היה יוצא לפועל. תראו, כרגע זה יספק אותי, בהמשך אנחנו נשדרג את ה-Belt of Giant Strength, ואי אפשר גם למצוא איזה... חפץ שהוא פשוט חפץ של מנק, כי אף אחד מהחפצים האלו לא חפץ של מנק, אבל בהמשך. אוקיי. מונקים לא צריכים חפצים, הם נזירים והם הבטיחו את עצמם לעוני וצניעות. שמע, כששיחקתי פאת פיינדר, אם לנזיר שלי לא היה את המנקס רובס, שתכלס מחשיב אותו כנזיר קצת יותר חזק, ואם לא היה לה את מה שנתן בוסט לוויזדם, מה שנתן בוסט לסטרנגת, כנראה לא הייתה שורדת. תקשיב, אתה צריך להוסיף לרשימה אינסיגניה אוף דה קלו פלוס 3. כן, כמובן, ללא ספק, מתישהו, כן, לגמרי. אגב, זה גם לא יקר. האינסיגניה פלוס 2 הוא לא יקר. האינסיגניה... פלוס 3,000, אנחנו יכולים לקרוא לו את זה פלוס, בלי בעיה. אוקיי, מכיוון שכל הזמן מבלבל, בוא נדבר על זה מההתחלה. למי יש דארק ויז'ן וכמה? לפי הסדר. לפי הסדר, מה הסדר? אוקיי, לפי הסדר שאני רואה למטה, צא. לפי האלף בית, מי מתחיל באלף? לפי הסדר שאני רואה למטה, לפי הסדר שאני רואה למטה, קודם צל. הבנתי, דארק ויז'ן של 60 פיט, בליינד סייט של 30 פיט. רגע, אבל אנחנו אומרים שבשביל שזה ייראה נורמלי, אנחנו עושים 30 פיט יותר. בוא נגיד 25 פיט יותר. אני לא יודע, אני לא רואה כרגע את המסך שאתה רואה. וכמה יש לרביט? לרביט יש 60 פיט של בליינד סייט. 60 פיט של בליינד סייט. סבבה, אז זאת אומרת זה בלי הגבלת דים. אוקיי, נקסט, שיר. שיר 120 פיט דארק ויז'ן. 120 פיט, בוא נגיד זה 265 דארק ויז'ן, כן. וכמובן שמלודי עם 60 בליינד סייט. אוקיי, אז 145 בלי הגבלה קטנה. אברוס הוא 60
שישי דארק ויז'ן. כן. וקלו 120. 120. 265 דארק ויז'ן. אוקיי. קיירו. 120 דארק ויז'ן וגם... לא, זה 120 דבל סייטס. כן, 120, כן, זה מה שבאתי להגיד, וגם דבל סייט, אז... וגם לאימפ, יש אותו הדבר, דבל סייט, אוקיי. אין סיכוי שאימפ זה דביל. וסקרול. סקרול יש לו גגול אוף נייט, אז 60 פיט. 60 פיט דארק ויז'ן, אוקיי. ופול יש לו 120 דארק ויז'ן. אוקיי, זה אמור לעבוד עכשיו. אוקיי. אמור. אמור. אתה רוצה שנייה לשים חושך על המסך הראשי שנבדוק את זה? אוקיי, בוא נראה. חתול! לא, החתול זה לא הפמיליאר שלי. אני לא אשם. אולי אתה הפמיליאר של החתול. איך זה? לא רואה כלום. זה חושך מוחלט, לא רואים כלום. My eyes! What happened to my devil sight? לא, עדיין לא עוזר? לא. שחור. שנייה. אמרתי... רגע, בואי נסתכל על שלבים מוקדמים יותר. Dynamic lighting זה הכל. Enforce line of sight, זה אני לא צריך יותר מזה. אז רק dynamic lighting... הפוג עבור הרגיל הדלקתי בטעות. זה אמור לעבוד. ייי! מעולה. אני רק שנייה מעיף את... כמעט שאני לא רואה הבדל. אתה רואה את הקצוות קצת, כן. אני רואה את הקצוות, כן. רואה את המשבצות כדי להגיד לך אם זה הרבה או מעט, אבל בסדר. מה שכן, זה נראה לי אני רואה את האור של האחרים, אולי. אני רואה את לכאן. אני רואה את האור של סקרול. ככל שסקרול מכוון לכל פלייר, אבל לא, סקרול כבר לא שוחה ברות. אוקיי, תחזרו למקום כדי שאני לא יכול לאסוף אתכם. אנחנו מתחילים את המפגש של היום. אני עדיין בודק את זה, אני רואה עד לכאן. אני רואה רק בעיה אחת, למלודי באיזשהו שלב זה עובר מבליינד סייטס לדים לייטס. במקום להישאר. מה? חסר לי טיפה, לא הרבה, אבל טיפה. זה כאילו, החמישים פיט הראשונים מוצגים שנייה, תכוון לי, תראה לי רגע את ה... למה אני לוחץ על U? תראה לי רגע, תסמן את הטווח שאתה רואה של הבליינד סייט, עידן. רגע, עידן, אוקיי, עידן, אני רואה עידן. לי אין הבליינד סייט עליי, רגע, אני צריך משהו בהיר יותר, אזור בהיר יותר. אז בליינד סייט אני לא רואה בכלל. לא, אתה לא תראה בליינד סייט כי הדארק ויז'ן שלך עולה על זה. אז אין טעם לכוון את זה בכלל. בליינד סייט, אז פשוט תראה. שים לב. אני רואה בליינד סייט כזה. הבנתי מה אתה רוצה. אוקיי, בסדר, אפשר לטפל בזה. עכשיו, דארק סייט אני רואה כזה. לא, יש לך עוד. אני מזמן להיכנס לראות מה אני רואה. אני מסתכל על מה אתה רואה, קח עוד קצת, עוד, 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 פחות או פחות נגמר לך האור הברור. אני לא רואה את זה כמו. רגע, תן לי לעשות דבר אחר, שנייה. בוא, נשים אותי פה ונראה כמה מהלבן אני רואה. אהה, עכשיו אני צריך לבדוק. כן, אני גם עשיתי אותו דבר. כן, צודק, סבבה. כן, וגם לשיר זה נראה בסדר. Okay. כן, שיר יהיה סדר, אבל מלודי זה, תראה, פה, זה, אני רואה את זה כאור חזק, כאילו זה full light, ומעבר לזה אני, עד לכאן, אני רואה את זה כאילו זה דים, חצי. זה מה שאני יכול לתת, זה מגבלות החומרה. אין מה לעשות, אז. טוב. אוקיי. אוקיי, שנייה אחר. עידן. למה אתה מתעקש על גורף? כאילו, he has been re-threatened, כאילו... הוא קיבל פקודה לשנות שם, למה השם שלו כמו הקודם? פיין. תנק יו. עידן, מה יש לך בטבעת כרגע? כלומר, מה יש לך בטבעת כרגע? כרגע לא עצמד עליי, אבל אצלי... מיסטוקרס. כן, נחסות את זה. דרכון? כן.
אנחנו עשינו long rest. אנחנו מתחילים את המפגש של היום באחוזה שלכם איפה שסיימתם long rest. אוקיי, אפשר רק לשאול למה לא עשינו סיור בכל קומה 3 לוודא שלא השארנו שלדים של דרקון זהב איפשהו? כי כל פורס גריי שם, פחות או יותר. מה שמעניין אותי כרגע זה לא הדרקון זהב, זה למה הפסל בבריכה שהייתה מעלינו יוצר מטבעות זהב. או ככה סקרול רואה את זה. מה? שוב? יש את הפסל שהיה מטבעות זהב ממתחת שהוא קסום ולא הבנו עדיין מהו, מה הקסם בו. חוץ מוטיישן. אז קרול החליט שהוא מייצר מטבעות זהב. אוקיי, לגיטימי. מה שמעניין אותי זה למה אנחנו מבזבזים זמן ולא הולכים להרוג איזה שואה בולי. כי כבר שלחת אותו לממד שלו. אם אתה רוצה אפשר לעשות... אני רוצה לחזור לממד שלו ולהרוג אותו. אוקיי, סקולה זה לך. כשתהיה בדרגה 15, כשתהיה בדרגה 15 ותעשה פליין וטראבל כיום יום. לא, סקול עושה לך, one second, אומר לך לעמוד במקום ומתחיל להטיל בנשמנט. זה לא עובד, אתה יודע. GM? בטח שכן, תראה. האם אנחנו יכולים להחשיב את היום בתור היום החמישי ולשלוח את בני לחפש חפצים היום? כן. אולייט. אז שכולנו נתמקד בחיפוש חפצים היום? רגע. אני עדיין חפשתי את העצם מהזהב שאבו רוסכין ממנה. זהו, בואו נסגור את נושא העצם. אוקיי. האם זה עצם של ייצור מעופף? לא זו עצם, של הכלב. טוב, אז אני מטיל עליו את הקסם. רגע, אני אזכר בשם. פאבריקייט. פאבריקייט? פאבריקייט, אני מטיל עליו כמה פעמים שצריך את הפאבריקייט, יש לי 4 פעמים ביום. זהו, שעד כמה שראיתי מאיך שפאבריקייט עובד, פעם אחת אמורה להספיק. נכון. אוקיי. אפילו פעם אחת זה יותר מדי. יכול להיות, רגע, זה לא ברשימה שלך, איפה זה נמצא? פעם אחת זה יותר מדי. אבל אני אכין את זה, שנייה. הכנתי את זה. זהו, you take raw materials ואתה יכול להמיר 10 foot cube. הדבר הזה הוא בערך עשירית מ-10 foot cube. סליחה חברים, הגמד לא סחב מספיק, זה הכל. כן, אם הגמד היה חזק יותר, או שהיו מטילים עליו אינטרנטיביליטי, אם היו חכמים ומביאים גולייט. אוקיי. אם הם היו חכמים יותר, אם היו פורטבול הול ושמים את כל הדרקון בתוך הפורטבול, סוגרים את זה והולכים, ואף לא הם יודעים את זה בכלל. אוקיי, אני בעד לסיים עם הנושא הזה כמה שיותר מהר, זה לא עצם העניין. זה רק העצם של הכלב, זה רק העצם של הדרקון. אוקיי, אני אגדיר את זה ככה, כי זה נראה לי מגניב, אבל לא מטורף, וגם מסדר לי איך שהדבר הזה בנוי. כשאברוס מטיל פאבריקייט על העצם הגדולה מזהב, הוא פשוט ממיר, אתם רואים ככה את הזהב זורם מהעצם, כחלטת נוזל ממנה, לפשוט הרמה שמתחילה להתווצר של מטילי זהב במרכז החדר. אני חושב שאיפשהו באמצע התהליך הזה הריסון מתחילה לחרוק מהמשקל. לא, הכל ישר לתוך הבור. הוא עושה את זה בתוך הבור. הוא עושה את זה בתוך הבור? כן, בטח, זה זורם לתוך קופר. הוא מתחיל לעלות למעלה בזמן שהמטילי זהב מעלים אותו למעלה. אז לאט לאט אתה רואה שזה נוזל פנימה וזה יוצר פשוט ערימה מאוד יפה של מטילי זהב, ומה שנשאר לך זה עצם, רק קצת יותר קטנה. היא באמת נראית כמו עצם. אוקיי. זרוק את זה למים. זרוק את זה למים. רגע, שנייה. לא, רגע, תן לי. אוף. מה קרה? מה גודל של העצם? פאבריקייט וליצור מזה שרשראות. כן, תביא מזה תכשיטים לשיר. שיר רוצה תכשיטי עצם. בואו נעשה תכשיטים יפים לכולנו, חבר'ה. הפאבריקייט לא חייב להיות על מתכת? רוב מטריאל, אמרת בעצמך. על אותו חומר לדעתי. וודן, רופ, קלו, וול. כאילו זה די נותן את הכל. השורות הראשונות. סבבה, זאת תהיה עוד התלה. סבבה, לא אכפת לי. אז אני
גם שרשראות. רגע, אבל זה אצל סקרול. לא, הוא מטיל, אחד מטיל. מטיל שוב. אוקיי, אז יש לכם פשוט פורט נוקס קטן בחור שלכם. כן. אוקיי. ויש תכשיטי עצם, חדשים. האמת שלי יש שרשרת שן דרקון שבהמשך תהפוך להיות אינסיגניה אוף קלוז פלוס 3, אבל בסדר, אתם יודעים. אוקיי, מה אתם עושים עם זה עכשיו? טוב, אחרי שסיימנו עם הלבנת חון שלנו, אני חושב שאנחנו יכולים להמשיך ולרדת בקומות. אתם לא רוצים לעשות להשתמש בזה? רגע, אנחנו מוכרחים... לא, רוצים לעשות קניות ולהמשיך הלאה. כן, נעשה את הקניות מהר. בואו נתחיל מהגובלים. וואי, אתם הולכים לקניות יותר מאשר ילדה מתבגרת. לשיר יש רק שני הטונמנט סלוט שהיא משתנית. אתם יכולים למהר את זה על זה שתחשבו מראש מה אתם רוצים, תעשו זה רק פעם אחת ותמשיכו הלאה. אני הייתי רוצה לדעת האם הגובלין מטיל בחיסרון כלשהו אחרי 5 ימים. הוא מטיל בחיסרון, כן. הוא מטיל בחיסרון את החיפוש. כן. כלומר, 1D100 בחיסרון. כן. משמע, עדיף שאני לא אקח אותו כדי לחפש את החפצים הבאמת יקרים. אז הקליק, לא? הוא עולה לך כסף לעשות את זה? לא. לא, הוא עצמו לא, אבל זה לא העניין, זה עדיין בחיסרון. אז אני רוצה... שיחפש, מה אכפת לך? לחפש. לא, שיקום להיות חיפוש. אוקיי, בוא נשאל את זה ככה, מה הוואלי שאני צריך לעבור כדי למצוא בלט אוף ג'יינט סטרנגת? איזה? היל ג'יינט. היל ג'יינט. 21. אתה רוצה היל ג'יינט? היל ג'יינט זה סי רר. אתה צריך 76 יותר. 76 יותר, ואם זה היה פייר ג'יינט? זה יותר יקר. כמה? 91 או יותר. אין לו שום סיכוי לעשות את ה-91 הזה. מה עם פרוסט סלש סטון? זה טיפה יותר פשוט, זה 81 או יותר. פעם שילמנו לאנשים שיחפשו לנו דברים, לא? נכון, אתם יכולים. זה חיפוש חינמי אקסטרה. תגיד לך חפש את המאונטן בלנק או את הרוד. אוקיי, כמה אני צריך בשביל המאונטן? קייפ אוף דה מאונטן בק. אני חושב שפשוט תזכור מישהו שיחפש בחיסרון, לא? כן, 46. עוד מכן אנחנו נזכור מישהו, כן? אבל זה ספציפית גובלין. כן, זה חינם. כן, 46 זה סבבה, יאללה. אוקיי, אז אני מטיל יפה, שיהיה נחמד כזה. אין סיכוי שבדקתי מראש כדי להגיד שזה להציע את זה. אין לי שמה, תבדקו את זה, הרשימה פתוחה לכם. הוא לא מוצא. כמה היה צריך? 40? 46. מאוד קרה. אוקיי. אוקיי, גובלין אחד בחוץ. גובלין בחוץ, כן. טוב. מי שרוצה ש... טוב. בוא נתחיל שוב לפי הסדר. צר. אני אומר, מי החפצים הקשים יותר לזולים ולא הפוך? כן, רגע. קודם כל בוא נסגור. אנחנו חפשים פרוסט או פייר? 100 או 120? אני חושב שכבר נלך על הפייר ג'יינט, כאילו הם כבר הולכים לקנות חפץ, אז בוא נקנה לך חפץ טוב. כן, אבל ככל שאתה יותר גבוה, זה יותר קשה להשיג. תגידו לי את הערך של הכסף שיצא מהעצם, אני אגיד כמה כסף יש לנו. זהו, שאלה אם אתם עושים עם המטילי זהב האלו. אנחנו עושים את זה למטבעות, לא למטילים. אין שום הצדקה להפוך את זה למטיל אם אתה יכול להפוך את זה למטבע. אוקיי, זה ממלא לכם את החור כמעט עד הסוף. סבבה. טוב, אנחנו יכולים להיפטר מזה עכשיו. זה אותו צפיפות. הוא אמור לשמור על צפיפות. חוק שימור החומר אמור לשמור על צפיפות. לא כשמדובר על אלגוריתמי סידור בתיקים. יש תמיד חרכים ביניהם שאתה מאבד. אז סקרול יושב בתוך החור ומתחיל לצרוק מטבעות. 1, 2. לא, מה אתה עושה? סקרול. סופר. 4, 5. אוקיי, אז עצור. כמה מטבעות? אני זורק את המטבעות בחזרה, ואני אומר,
יש לנו מספיק מטבעות, כשנגיע לעיר נעשה עם זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו כבר בעיר. אתם בעיר, אתם באחוזה שלכם. אוקיי, אז בואו פשוט נחפש את החגורה של הבחור כדי שיוכל להחזיק את המכנסיים. אוקיי. קיירו, כדי לדעת מה אנחנו חפשים, אנחנו צריכים לדעת כמה כסף יש לנו, תן לסקרול לסקור. אוהלו. סקרול לדעת לסקר. סקול פותח תיבה, מתחיל לזרוק לתיבה. אחד, שתיים. אלא שאני מדמיין את זה, כל מספר בקול שונה. מת בית ספר אחד, איש זקן שתיים. אוקיי, בואו נעשה את זה חכם יותר, אוקיי? אני יודע שזה קשה, אבל בואו נעשה את זה יותר חכם. אנחנו הולכים לחפש מי שיש לו מאזניים מאוד מאוד גדולות. אוקיי, מקום ששוקל דברים בשוק, איפשהו, אני לא יודע מה. סקול עושה לך, יש לי, הוא לוקח את המטטה שלך, שם סל, ומתחיל למלות את המטטה במטבעות. אוי לא. מתי הקימו המטטה יקרו, המטטה יקרו לצפק? אני יודע כמה מטבעות זה. ערן, אני משנה דעתי, בניד לא חיפש חפץ יקר, הוא חיפש חפץ מאוד מאוד זול, שלא דורש אטונמנט, שקוראים לו Wand of Coin Counting, אוקיי? אנחנו, לא, אנחנו מה? אוקיי, אני אתן לכם רמז. כל איש עסק שמכבד את עצמו, שעוסק בסכומים כאלו, יכול לספור לכם את זה בקלות, כי יש לו משקע לעשות את זה. בדיוק. אני אלך לבנק. טוב, אנחנו הולכים, כן, אנחנו הולכים לבנק, סופרים את הכסף, כמה אנחנו רואים שיש. הבנק ייקח לכם עמלה על העסקה הזאת. אנחנו אומרים שזה. כמה עמלה? 10%. מה? אז אנחנו רואים בשביל לספור? תגיד לי, ערן, זה בנק או שזה מאפיה? מה זה? זה שוד. זה שוד, כן. ערן, אני חושב שעדיף לעשות את החישוב באמצעות... כן, מה אתה רואה? אוקיי, זה מעניין, זה רעיון מעניין. אוקיי. זה רעיון של סקול. אוקיי, יואל. כמה שווה 500 פאונד זהב? 500 פאונד, בקילו אתה יכול לתת לי את זה? נניח ש-250. 250. קילו. לא, סליחה, 400 פאונד זה בערך 200 קילו. תראה, החישוב הוא ש... יש חישוב בדינדי, חבר'ה. אז תזכיר לי. לא תשכח שאתה יכול גם לקחת את זה בתור 200. באיקווינטמנט, כל 50 מטבעות זהב זה בלי ברכה. אז יש לנו 400 כפול 50. כפול 50. כפול 50. אני אשכח שאתה יכול גם לבדוק 200 פאונד ערד, מהסיבה הפשוטה שהמטטה יתחיל להיות איתי ברגע שיוסיפו אותה. זה של ה-200. ואתם חשבתם שלא צריך 5 יחידות בשביל לא, אתם יכולים פשוט לקנות רשת, ואני חושב ב-5 גולד פיסס, שיהיה לכם גם נט למי שרוצה לזרוק נט, ואז פשוט לקשור את זה למטטה, ואז להתחיל לשים פנימה. אני מוריד 5 גולד פיסס. 400 כפול 50. בסופו של דבר זה 400 כפול 50. כן, זה 20,000. זאת אומרת, אתם תולים רשת על המטטה, מפזרים את זה ככה שמטבעות לא יפלו החוצה, מתחיל להמיס על זה מטבעות, ברגע שהמטטה כבר לא מסוגל לסחוב, נופל לרצפה, זה 20,000. אבל אם אנחנו זורקים... אז כמה פעמים המטטה נפל לרצפה? אני רוצה... וכולנו עוזרים לא להעמיס... אני רוצה שמי שחושב שהוא הכי טוב בזה, שגלגל אינטליג'נס ביתרון. זה הוויזארד. אני רוצה לגלגל אינטליג'נס. רגע, שאלה, זה אינטליג'נס? לא, זה אינטליג'נס. זה אינטליג'נס. סטרייט אינטליג'נס. גיידנס. לך על הגיידנס. יש לך גם יתרון בזה או שסתם כתנו זה רק יתרון? היה יתרון. אוקיי. 18. אוקיי. לפי החשבון שלך זה לוקח לך, זה לוקח לכם כמה זמן לעשות כל זה, אבל יש לכם 130 אלף מטבעות זהב. וואו. בזה. We're rich! אבל אתם כבר צריכים ארוחת צהריים כשאתם מסיימים את כל התהליך הזה. סקרול יושב על הרמה ומתחיל לזרוק מטבעות. סבבה. סקרול, סקרול. תמונה קבוצתית, תמונה קבוצתית. כולם נשען אחורה על הרמה של הכסף.
ולחכות שישדדו אותנו, רעיון מעולה. אברוס עושה כזה מיינר אילוז'ן של מה? כן, שיר עושה גם מיינר אילוז'ן נוסף. צל שולח את רביט למרחק מסוים, ואז מסתכל דרך העיניים שלו עד שהוא מרוצה מכולם מהפוזיציה שלהם, וחוקק את זה בזיכרונו. עכשיו, וכשצריך אז הוא עושה מיינר אילוז'ן ומראה. אנחנו נשלם לצייר, יש לנו מספיק כסף. ביי, חייבים לשלם לצייר. אוקיי, מה צל הולך לחפש? צייר. אוקיי, אוקיי, תקשיבו, אנחנו הולכים לחפש את הפייר ג'יינט. פייר ג'יינט. אוקיי, אני אומר לכם, אני אומר לכם שזה משהו שדורש תוצאה של 91 המעלה בחיפוש, וזה יהיה חצי מהתקציב שלכם פחות או יותר. נכון, אז כולם ביחד זה יהיה טיפה יותר. תראה, אני חייב לומר, כן, אני רק מתעכב על הדבר הבא. אתם מבינים שבחמש דקות הדמות האחת שהיא גנב אצלכם בדרגה אחת עשתה יותר כסף מכל הקבוצה ביחד? לא נכון, רובנו עשו את הדרגון הייס וקיבלו 50 אלף בצד. יאללה קדימה, אז פייר ג'יינט בבקשה. רגע, לפני זה אנחנו מוצאים צייר, האם אנחנו מוצאים צייר? כן, what if זה גם יש לתיירים, אין שום בעיה. ואני אומר להם, אני רוצה שתציירו אותי מלכותי, משהו מפואר. אני חושב ששאלתך, כשאתה מראה את הקסם הזה, כמה זמן אתה יכול להחזיק את זה? זה מחזיק שעה. כמה שאתה רוצה. כמה שאתה רוצה. הקסם מחזיק שעה. זה ייקח את הזמן, זה ייקח איזה שעה, שעתיים, כן. אז אני אטיל את זה עכשיו, ועוד שעה אני אחזור להטיל את זה שוב? אה, זה פשוט נשאר מקום? אנחנו, כן, זה מיינר אילוז'ן. אנחנו רוצים תמונה ענקית של זה, לשים את זה בפונדק אצלנו, כן? ליד הקריש. אוקיי, זה כבר חתיכת קומישן, אנחנו מדברים פה על ההבדל בין לצייר איזשהו פורטרט נחמד על הגשר של התיירים. כמה? זה ייקח קצת זמן, זה ייקח אולי איזה שבוע, אז... כמה זהב? 20? מטבעות? סבבה! 20 מטבעות? אבל אל תעשה זה יותר מדי מהר, תעשה זה מושקע. אוקיי. אני רוצה שיהיה אפשר להראות תמונה. הוא פשוט אוסף את הכלי ציור שלו שהוא הכין לתיירים וחוזר לסטודיו. ערן, אני מוריד 27 מטבעות זהב ומביאה לו טיפ. אוקיי. תעבוד טוב. אני רוצה להציג לו במיינור אילוז'ן כל מיני דברים להכניס לציור, כמו ברקע את אזרוק ואת בני ואת רביט, לשים את כל הבני וכל הפמיליארס שלנו, וכמובן את החמורים. רגע, רק שאני אבין, אנחנו עושים את הציור הזה שכולנו עומדים כזה על הרימת הזהב, נכון? נשכבים עליהם, נשכבים כאילו על הרימת הזהב. כן, עושים כזה אנג'לס, כמו הזה, דקה, זקן. אוקיי, אז אני כזה נשען על הרימה כזה ככה. אבא רוס כזה עם ספר כזה, רוצה להיראות. היא כבר אז עם כזה משקף כזאתי? כן, שוב מניחה כזה גולגולת על המגן ומחזיקה אחת שנייה מסתכלת עליהן. ואת סקרול רואים רק את המקור מתוך הזהב. צל נשען אחורה על הרימת הזהב ועושה כאילו, כאילו הוא נושף למעלה, אבל הוא כאילו יורק חוצה מזרקה של מטבעות זהב. אוקיי, אז אנחנו עושים, אנחנו יוצרים את האילוז'ן המתאים הזה, כן. אוקיי. אילם תתחיל בלחפש... צל מתחיל קודם. צל מתחיל קודם. Belt of Giant Strength. Go for it. לא. אוקיי, אחריו שיר. דרך אגב, אנחנו רוצים לזכור מישהו גם בנוסף? לא, זה יהיה יקר ממש. זה יהיה יקר לאללה. כן. בשביל החגורה הזאת
זה יהיה 25,000, רק עבודה. יותר מדי. כן, יותר מדי. כן. נקסט ויקטם? אני? שיר גם לא, סליחה. אז כן, אברוס. וקיירו. יאללה, קיירו, סומכים עליך. גו, קיירו! יאללה, דימיה. טטטטטטם. וסקרול. עברנו את ה-50? עברנו את ה-50, שירתי לבול 50. לא, אבל לא עברנו אותו. לא. עוד יום נבזבז? רגע, סקרול קודם. אוקיי. אני אעשה, אני מרמה. איך אתה מרמה? אוקיי. זה רעיון משעשע, אבל you are not familiar with it, ואלף פיט לא יחסה את העיר. זה לא מביא לו איזה יתרון לפחות, משהו. יהיו חנויות של ציוד קסום איפשהו, ואני לוקח את המטטה של, של זה, ואני אוהב בזיגזגי. זה ידרוש כמה, אתה לא עובד כרגע כמה ימים כדי שזה יעבוד כמו שצריך. טוב, אז דימה? כן. תן לו איזה בונוס על הרעיון. אם הוא רוצה לתת את זה בדרגה מאוד גבוהה, אני אחשוב על זה. אין לזה יותר דרגות. נכון, זאת הבעיה. אתה יכול פשוט לוותר על ספלסלוטס? תשתמש בכולם! תשתמש בכל הספלסלוטס! אני אף מטיל את כל הלחשים מעוצמה חמישית, רביעית ושלישית באותו יום, ו... שנייה, הכל, הכל. ויש לי 5, 4, ועוד 4, 8, 11 הטלות. שעה ו-10 דקות אני יכול... אתה יודע מה? אני אגיד זה ככה. תעשה וויזדום צ'ק ותעבור את זה. תגיד ערן, ערן, אמרנו שאפשר להשתמש מאינספיריישן בשביל זה או שלא? בשביל הקוף 100 לא. לא. זה היה וויזדום סייב, לא צ'ק, אבל וגם לא עברת. גם לא עברת. אוקיי. לא. יום נוסף? יאללה. יאללה. אוקיי. יאללה, פעם אני זורק קודם. רגע, אני קודם כל זורק קונסייב. קונסייב למה? לא, אז זה פחות מ-20, אז היא תלך תתחנן לסקרול לשיר אקזוסטיין. טוב, אקזוסטיין לא עובר אחרי מנוחה ארוכה? כן, אם אתה מנצל אותה. סקרול עושה לו, עושה לה להסתכל לשם. מתאים מהבדיד קרייטר אסטוליישן מהנקד. אוקיי. אוקיי, ואני מחפש את זה. כי אם היא תסתכל על זה לפגוע בה, אז... מי עכשיו? צל? יאללה. אבל אני רוצה להטיל את זה אחרת. אנחנו נטיל את זה ככה. 1D100 זה. 26. אז שיר? כן. לא! אני יכול לנסות עוד את אותו טריק עוד פעם בעיר? יאללה, תעשה וויזדום צ'ק. וויזדום צ'ק. פעם וויזדום צ'ק ולא זה. כן. אז כרגיל. 88! כמעט. So close. כן. רגע, אם היית מקבל, נותן לעצמך קודם כל guidance, על הוויזדום צ'ק, כן, חשד, אבל זה לא טיפה יותר מדי. עדיין לא מגיע לזה. אני יכול לגלגל guidance? זה... אני הולך לשם מקום עם הדבר הזה. אוקיי, אז עוד יום. כן, עוד יום, טוב. טוב, אבל, אוקיי, אבל תקשיבו. 92! אוקיי, אם אנחנו מבזבזים עוד יום, זה היום האחרון שאנחנו מבזבזים כאן. ערן, 4, בגיידנס. אז אוקיי, תעשה את הוויזדום צ'ק. לא, הכוונה אם ה-15 יצא לו 19. לא, אנחנו, זה כבר קרה. אוקיי. אז יואי, כמה וויזדום?
תטיל וויזדום, כן. לשיר ישוב אקזוסטיון? אוקיי, אבל אני אומר, זה היום האחרון. אני לא צריך לגלגל, חבר'ה, אני צריך לתת לאחרים לגלגל. עוד לא הבאתם את הקונספט של הדמות שלי, זה להטיל מישהו אחר מגלגל. לא אני. כן, ושיר עוד פעם מחזיקה את עצמה עירה ומתחננת לסקול עוד פעם מהביד ועוד פעם חוטפת מכות בראש. לא, אתם רואים באחוזה את שיר רצה וסקול עם מחוות כבד. אתם רוצים אולי לנסות את רוצים לנסות את הפרוסט ג'יינט סטרנגס? לא, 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 אנחנו נלך על זה. נגלים את אותם תוצאות. רגע, תגידו, אנחנו עכשיו ביום השני. כי זה היה עובד לפרוסט ג'יינט סטרנגס. כן, נכון, היינו רוצים פרוסט. לא, אנחנו נלך. לא, גיידנס לא עובד הרגל הזה. נכון? גיידנס לא עובד הגלגול הזה. הגיידנס זה בשביל הוויזדם. אנחנו עכשיו ביום השלישי, נכון? כן. אוקיי, סבבה. כן, אוקיי, סבבה, אז אני זורק, אבל אמרתי לכם, היום אנחנו מחפשים, ואם לא מוצאים עדיין כבר יוצאים. אני רק אגיד שאין לי סיבה לצאת. כן, אנחנו לא יכולים לצאת עם חצי צל. אנחנו צריכים צל שלם. אנחנו מבזבזים כאן כבר יותר מדי זמן בעיר, חיפשנו, לא מצאנו, יכול להיות שאין כרגע בשוק, אולי אם נצא ונחזור, יהיה, אבל כרגע אין. תקשיב, טיימץ, גם אם העיר תצבא באדום, הנשמות שלהם יהיו בסדר, אני אדאג לדרך. מה? לא משנה. כן, קיימץ עוד תמים מדי, זה בסדר. אני חושב ש... אני מדבר את שיר. טוב, אז עוד יום? נראה לי שכן. לא, לא, לא עוד יום. עוד יום. עוד יום, אמרנו עוד יום. אוקיי, אבל תקשיבו, אוקיי, אבל תקשיבו, תקשיבו, אם ביום הבא אתם לא יוצאים, אני אצא לבד. אוקיי, אבל תגלגלו גם אחרים לראות עם אברוס. רגע, לא, תעצרו. אברוס מצא, בואו נסיים עם אברוס רינג אוף ספלסטורינג. תמשיכו בבקשה. לא, לא, אנחנו לא יכולים באותו יום להחליט שאנחנו חופשים באמצע משהו שונה. רגע, מדוע? זה לוקח כל היום לחפש. כי אתם יוצאים, בתחילת היום אתם יוצאים לחפש ואתם מקבלים תוצאות בסוף היום. אז כל אחד מחליט בנפרד. כן, אז יואל, אתה עוד פעם את הוויזדם ואת הזה שלך? לא, אני לא יודע לספס את הלחשים אם יש לנו את זה כבר. סבבה, אז... אוקיי, אברוס. רגע, אז זה אמרת כן אפשר אינספיריישן, לא? על המאה לא. לא, על ה-D20. על זה כן. אז על זה אני מבזבז אינספיריישן. אוקיי, גרגל קוף 20. הוא יכול לקבל גיידנס הזה גם, או... סבבה, זה לא... 11. 11 זה אותו מחיר. זה טוב? אז... מה? הוא יכול לקבל גיידנס הזה או לא? לא, זה לא צ'ק, זה לא באמת צ'ק. איך אגב? אברוס רוצה לבוא ושהוא מוצא את זה והוא אחרי שהוא קונה רוצה לשים את זה מתחת לאק. The giant strength fairy. The giant strength fairy has given you a present. אוקיי, תורידו 120 אלף. אני הורדתי, נשאר לנו רק 91 עגול. כי היא הביאה טיפ שמעגן את הסכום לבחור, כי נמאס לי עם המספרים המעצבנים, לי נמאס. טוב, אנחנו עניים, אפשר עכשיו לצאת. יש לו 91 אלף, אתה בטוח שאתה לא רוצה לחפש גם את הטבעת? חד משמעית לחפש את הטבעת. קיירו, אנחנו צריכים. זה עוד יום. חפץ אחד, קיירו, ודי. לא, אני... שאחרי מחר אנחנו הולכים. אני, אתם לא מבינים שאני לא יכול יותר להישאר עוד יום? למה? לא, רגע, למה? סקול מסתכל עליך במבט של מה הבעיה שלך, תסביר את עצמך מה הרצון שלך להרוג יצורים. יש לנו משימה לעשות אם אתם שכחתם, והמשימה יכולה להמשיך ולהידרדר, אתם לא מבינים את זה, הרעידות אדמה יכולות להמשיך ולהתחזק, אבל אנחנו עדיין לא מצאנו מה גורם לזה. בוא נעשה את זה רגע. מהקומה שלה. רגע, עידן, עוד לא הוספת את החגורה? אני עובד על זה. אוקיי, בזמן שאנשים מחפשים, סקרול מבשל במטבח. והוא מזמזם להנאתו, רק שהזמזום נשמע, סקרול תביא לי
מים, סקול, תביא לי יין, סקול, תביא לי עוגיות, סקול. שאני אוסיף אותם? שומרת לסקול להביא לו דברים. It has been added. פייר, כן? מה? את הגרסה של הפייר, כן? כן, כן. אני לא רואה את זה. היי, איכשהו כל החפצים שלי כאילו זה, לא עליי. שנייה, אני אשים אותם. Find Fire Giant. לא, יש לי, יש לי, שמתי את זה, שמתי כבר. אז אני לא רואה זה. למה? באינבנטורי. תעשה ריפרש. אני עושה עכשיו ריפרש. אני לא רואה באקוויפמנט, אין לך את זה. וואלה? אני רואה את זה עליי. אתה מסתכל ברול 20 או ב-D&D Beyond? D&D Beyond, כמובן. אתה תמיד מסתכל ב-D&D Beyond. כן. תעשו ריפרש שניכם לזה. תרענן אותה. מרענן. כרגע אין לי שום חפצים כאילו. כאילו אין לי attuned items כרגע. יש לך שניים, יש לך bracer of defense ואתה פיגיון. לא ברור לי מה קורה לי פה. אוקיי, שנייה. תוסיף לי את זה. אני אטפל בבעיה אצלי. אוקיי, הוספתי. זה, עכשיו הדברים הולכים להיות מאוד מעניינים. מה הסטרנק שלי עכשיו? 25. 25. 5 קנינו. 25 פוינט, קנינו. Strength of 25. סוף סוף, אתם מבינים שסוף סוף יש לנו מישהו חזק בקבוצה? בכל מקרה, אני אמרתי לכם, אני, היום אני צריך לצאת, אני אצא אתכם או בלעדיכם, אני מעדיף לצאת אתכם, אבל אני אמרתי לכם. חבר'ה, אנחנו לא משאירים מישהו מאחור. אבל זה לא יפה לחטוף את קיירו. מה? אני לא רוצה לעשות את זה. אמרת לא משאירי אותו מאחור והוא רוצה לברוח. אני לא רוצה לחטוף אותו. סקרול מרים מחבט ומסתכל על קיירו, הלך על קיירו, הלך עם המחבט. אני מהדק את האחיזה שלי על המטה ומסתכל מבט רצוני על קיירו. בכל מקרה, אפשר בפעם הבאה שנלך לעיר לחפש את מה שאנחנו צריכים. כרגע השגנו את החפץ שרצינו, אני חושב שזה מספיק להיום. לך של זירת הגלדיאטורים, אנשים יקים שם כל הזמן. תהרוג שם כמה גלדיאטורים אחרים. אין מה לעשות, זה עולם קשה. That's actually a very good point. A very good point. כן. מה? זירת הגלדיאטורים להרוג אנשים? כן. אני... היא יודעת, היא גלדיאטורית. אני לא רוצה סתם לפגוע באנשים לוחמים, כן? עם מפלצות אין לי בעיה. עם לוחמים אני לא מעוניין. זה לא סתם, זה לצורך שעשוע של אחרים. ולרוב גם, וגם לפעמים לוקחים פושעים בשביל להוציא אותם להורג. אוקיי, תראו, אני נשארתי בשבילכם כאן 4 ימים שחיפשנו כאן את הציוד, ועכשיו אני רוצה שנמשיך. אני לא חושב שאני אשים, רגע, אני אשים לשניך את הדבר הבא. אם חיפשנו 4 ימים, זה אומר שמחר יש לנו את בני שוב. אני רק אומר. אילם, אתה חוטף מחבד בראש. אתה חוטף מחבד בראש. כן, כן, שיר חוטפת את זה בראש. בכל מקרה, אנחנו יוצאים או שאני צריך למצוא קבוצה חדשה? פטישן לבלק סטאפ, אני רוצה כוח אחר. מישהו יש קסם, איך קוראים לזה? ה-Adjust Memories הזה? Modify Memory. Modify Memory. אני לא חושב שאתם ברמה מתאימה. מה זאת אומרת? קיירו, אנחנו אתמול הגענו לפה, אני לא... כן, לא, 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 שאומרת, נכון? כן, אנחנו אתמול הגענו, קיירו, אני יכולה אפילו להראות לך את זה בלוח שנה, היא עושה מיינר אילוז'ן של לוח שנה, כתוב היום ומוקף בעיגול, ומאחורי זה אתמול, תראה. Your Jedi tricks don't work on me. וואי, ממש בא לי עכשיו ששיר וקיירו יעשו קריזמה קונטסטשן. אפשרי, אם אתה רוצה. אוקיי, בסדר, פיין.
אוקיי, אנחנו עושים קריזמה, אבל מי שמנצח בוחרים את האפשרות שלו, וזהו. אוקיי, אז רגע, רגע, סבבה, קאי רוצה טיל ראשון בבקשה? לא, לא, את בלי גיידנס ובלי שטויות. אתה יודע מה, אני לא סומר... זה קריזמה נקי, אז שיר אומרת, אז שיר חושבת, ממש מתחילה לשחק בצללים ביד שלה, ומורכת אותם על הפרצוף. אוקיי, אוקיי, נמאס לי מהמשחקים, אתם מוכנים לצאת כבר לדרך, או שאני אצא לבד, אני לא רוצה לצאת לבד. קיירו, אנחנו לא יכולים לנטוש חבר קבוצה בשביל לנטוש חבר קבוצה, יש פה התנגשות עניינים. חבר'ה, אתם בסדר אם לעשות straight up charisma contestion? לא, כי אני לא סומך עליכם. וגם אני כבר רוצה לצאת לדרך, נשארנו ארבע ימים בשבילך, השגנו לך ציוד, אל תהיה חמדן. מה? קיירו אומר את זה? קיירו אומר את זה? אני רוצה להתעכב, זה כאילו אני אגיד למישהו לא לעשות חלקי גופות. כמה צפוע אתה יכול להיות קיירו? אני רק אומר. שנייה אחת. אתה שומע מסקרול, חמדן. חמדן, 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 אבל בצורה סיסטמטית עקבי במשך חצי שעה. חמדן, חמדן. הנה שחר, אני אגלגל ראשון. אוקיי, פייל. אני גם מגלגל. קריזמה נקי, כן? רגע, לפני שתקר מוטיל, בין. קריזמה נקי? כן, קריזמה נקי. אוקיי. הילה שלי יכולות להביא לעצמי יתרון והכל. הנה. אולי? We go under. מעולה. אני אומר לבני, מחר אתה מחפש לי בבקשה את Wand of Magic Missile, Wand of Magic Missile, ואני משאיר לו את הכסף שצריך בשביל זה. אוקיי. אוקיי. כמה להשאיר לו בצד, אז נוריד מאחור? השאיר לו 1500. Wand of Magic Missile עולה נקי 800. נשאיר 1500 למקרה. למקרה וזה יהיה יקר. כן. ואני אומר לו, הסיסמה שאתה תשמע אם זה הודעה שבעצם באה ממני היא, אני אומר לו איזושהי מילה, ואם שמעת את זה, חד פעמית, חד פעמית, תענה. רק פעם אחת. בבקשה, כן. סקול מוציא בינתיים שאף אחד לא מסתכל Wand of Magic Missile, שם אותו חזרה בכיס ולך. טוב, מעולה, ואנחנו צוללים למטה. אוקיי, אתה רוצה לעשות את זה? אנחנו עושים את הדבר הרגיל, מתחבים בבור, רק אחד עובר, רק אחד משלם אחד גולד. כן, קיירו בהחלט חמדן, אסור לא לדבר על אחרים ככה. קיירו לא רוצה לבזבז. כשאתם מגיעים שוב לפונדק השער המפהק, אתם רואים שהקימו מין קונסטרוקציה רצינית סביב הבאר עצמה, ממש הרחיבו את הרעיון הזה של להוריד מישהו למטה בדלי, ולמרות שעדיין יש לקוחות פה שאוכלים, אבל רובם פשוט מסתכלים על אנשי כוח אפור שפשוט יורדים ועולים כל הזמן ככה, פשוט חופשי, פשוט יש, בכל גן נתון יש איזה 10 או 20 אנשים סביב הבור עולים ויורדים בו. מה, הם קנו מנוי חופשי חודשי? את מי אתה שואל על זה? לא, סתם, את בראש אני חושב את זה. היא שואלת את דונן, תגיד, כמה משלמים לך? המטה האפור שילמה על כל המשלחה שלכם מראש. אז לא צריכים לשלם, איזה יופי. מה עבר סמר? אז למה אנחנו משלמים לך כל פעם? התשלום מגיע אתמול. אבל לפחות אנחנו צריכים לשלם יותר, נכון דונן? אתם מכוסים בקצב הזה, לחצי שנה הקרובה. אוקיי, אנחנו עושים אינבסטיגיישן לגלות פרטים? אוקיי, לכו זה. אמרת אינבסטיגיישן או? או אינסייט. בואו נפתח את ה... אינבסטיגיישן שנייה, בוא נפתח את הדבר הזה, Under Mountain Secrets. לא, לא כאן, זה Investigation או Insight, למה באדוונטג'? כי יש לי את החפץ הזה? לא, זה לא קשור. אוקיי. אז מה יש לנו פה? אין לנו את האור למפה הראשית שנראה את
לא, זה ככה אתם צריכים ללכת ולהסתכל עליהם ולראות אותם. טוב, נו, זה מסתדר. אוקיי, אז אברוס מצא פרט מעניין. סל עוד לא הטיל. אוקיי. Natural one. וואו, Natural one זה 10. רגע, רגע. Natural failure, אתה מקבל אינפורמציה לא נכונה ומפיץ את הלאה? לא, אני לא אראה כדי כך מניאק. זה לא סטורי טלר. אני עושה את זה עם השחקנים שלי. איפה החבילות? איפה החבילות? זה לא טייבלס. זה מעל הטייבלס. הנה. סיקרט סדק. כן. שנשים את הפיט אינטו פליי או שלא נדבר על זה השבוע? בוא נדבר על זה במשך, כי אני חושב שאתה יכול למצוא משהו יותר טוב. שיותר מתאים לך. אני לא רוצה שתיקח משהו נחות. אז כן, אוקיי, אברוס שלף קלף. Now let me steal it. 15 לא מספיק טוב? לא. זה 20 אם אני זוכר. זה 20. Let me steal it. ערק צריך להוסיף F. אלון? כן. אתה אמור לראות בקשה או משהו. או שים אותו על השולחן. אוקיי. אז מה יש לנו פה? בום. זה די גדול. כן, אבל אנחנו לא רואים כלום. כי הכל חשוך. אתה מזיז לנו את זה מלא. כן, אני רוצה למקם את זה. ואז אני... דרקלף מנס, ריסנט... אני יכול לעשות ככה, ואז אפשר לעשות ככה. והוא גמר לי את זה, אני לא יכול לראות את זה. אפשר לעשות ככה. Recent conflicts in Menzo Berenzen have left weakened drow houses fearing for their future. Drow are coming to Undermountain in droves to carve out sanctuaries for one house or another. Halastar can't be happy to see them return in force, but who knows. Maybe the Mad Mage orchestrated the upheaval to bring the Dark Elves scurrying back for reasons beyond the comprehension of the sane. רגע, סידרתי את... הרוב אמור להיות מסודר עכשיו. לא. נו. באמת? כן. האור מסודר. יש אר בחלק המרכזי, אם אני מזיז את הדמויות... כן, זה נראה כמו פנס, זה קצת מצחיק. אבל אני רואה... זה נראה כמו בסדר. כן, סתם, היה לי קצת בידרתי את עצמי. שפה מסובסד, למה? לך. אני קצת מופתע שאנחנו משחקים כבר יותר משנה, ואף אחד לא עשה שום דבר כזה. במשחקים של אדם קובל זה תמיד קורה. אוקיי, מה אתם עושים? אם כבר תעשה זה טיפה יותר אמנותי. לא רואה, זה אדום. למטה יותר. רגע. כל אחד נהיה לי מבקר אומנות פתאום. כן! טוב, תעשו את זה כשאנחנו מחכים, לא כשאנחנו רוצים ללכת. אנחנו יורדים למטה אל ה-heart of the mountain. אוקיי, ואז? ואנחנו עושים שם שורט רסט לפני שאנחנו יורדים קומה. אתה רוצה ללמד אותם מה מתוחכם שם? אז אנחנו נגיד שצל, סליחה, צל מביא אתכם חזרה אל החדר עצמו. אני אתכם הולכים ככה עם היד ככה מורמת מול המקדש על הפלטפורמה, ורואים ככה את הגולמים ככה יוצאים, אבל לא עושים כלום, ככה מסתכלים עליכם כזה, וכשנכנסים לחדר ונחים שם, שיר שואל תצא לי אם אפשר ללטף אותם. ניו. אז כולם מקבלים 10 temporary hit points. נייס. טוב, מגניב. עכשיו בואו נרד קומה לקומה 7. אני חושב שדי סיימנו עם הקומה השישית. נראה לי... כן. לא, כן, צל בדק את כל שאר החדרים שהיו שם, נכון. דגש קטן. יש לי הצעה. אני חושב שאם אתם יכולים בבקשה לא לצייר על כל המפה, באמת, כאילו, יש שטויות, באמת. וכאילו... יש לי הצעה. הצעה שאפשר לסרב לה? קומה 7 לא מעניינת אותנו. אז אתה רוצה ישר לרדת לקומה 8? בדיוק. אני רוצה לרוץ ממש בערך למצוא את הקומה הבאה. איך אתה יודע ש7 לא מעניינת אתכם?
כן, צל, מה גילית על שבע? אני אגיד לכם בדיוק איך אני יודע שקומה שבע פשוט פשוט לא מעניינת אותנו. אחד. שולף מהתיק שלו מחבת שראיתם אותו מהחולדה. דוג'קשן, דוג'קשן. רגע, הייתי צריך לעזוב כשחשבתי על זה. רגע, אחד מה שירשו את אחד, זה נשמע לי מעניין, תסיר. אתה לא חייב סבקודיה באינטליגנציה. אני רוצה לדעת אחד מה. זה הזיקה הקודמת, ואחד כריזמה. כן, כן, אני הבנתי. זה גם אינטליגנט פלט. אני, אז אתם רואים, מישהו מכם קורא את, את Up to Four Players? לא. כן, אז יול מכיר למה אני מתכוון, זה ככה, אנחנו רואים ככה את סל, תנו להסביר לכם, למה לדרג על קומה שבע, you and your face. מה זה Up to Four Players? זה קומיקס של רן אבירן ואביבור, הוא מאוד משחיק. יש גם ב-Looking for Group, אם אתם מכירים את החלק, no, you are surrounded. אוקיי, אז בואו נרד לקומה 7. שאלה קטנה, לא, חייתנו לי רגע, אני שנייה חוזר. אני ניגש לסקרול ואני אומר לו, אני הולך לתת לך עכשיו משפט שאתה הולך להשתמש בו כל כך כל כך הרבה, והוא נכון גם לגבי הסיטואציה הזאת. נכון. הייתי חייב לנסות. בדיוק. סטרול מתקדם לכיוון קיירו עם המחבט. אני אומר לך על... הייתי שיום לנסות. ואני פונה לסקרול ואני אומר לו... אני פונה ללב. ידעתי שאתה תדע להשתמש בזה. מהר. אז הגענו לקומה 7. יס. וואו, זה לקח המון זמן. אוקיי, קיירו הולך קדימה בהליכה מהירה, אוקיי, בואו נזוז. רגע, תגידו לי מי רוצה את הפמיליאר שלו איתו. פמיליאר בכיס. אוקיי, זה תמיד עולה קצת לפניי, אני אוסיף לו שהוא בלתי נראה, כרגיל. נינג'ה. כן, איזה יופי, סוף סוף מקום חדש אחרי... 16 מפגשים שלא ירדו כמה 6. ואני רודף קצת אחרי סטינג. אוקיי. חבר'ה בואו. אם אני נתקל במשהו סודי, אתה יודע? אוקיי, בואו נבדוק כל מצד הרום. מה הגובה של הארון? רגע. עצרו שנייה. הגובה פה זה 10, נכון? הגובה פה הוא 20 פיט. 20. חבר'ה עצרו שנייה, קודם כל סקרול איפה אתה, 2 אברוס תן לנו טלפתיה, ו3 בואו נעשה את זה מתודי, בואו נצמד לקיר השמאלי, כלומר בואו נלך למעלה. אוקיי, הקיר השמאלי בסדר, שיהיה, לא משנה בו. לי, רק להתקדם. זה הצד השמאל הלא נכון. היא אומרת בזמן שהיא מצחקת. אוקיי, עצור. אוו, מצאתי משהו. אני רואה דובים! אני רוצה להגיד שאני שם איתכם מקדימה, זה פשוט שאני רוצה גם לרשום על הרצפה, אבל בסדר. סבבה. אני רוצה לגלגל סטף מתי שיהיה רלוונטי. כן, אני אגיד לכם כשאני רוצה את זה. תתן לו רגע לסיים. כשאתם עוברים את הפינה, הכל פה מנהרות חצובות, בואו נסתכל יותר לעומק על התיאור של הקומה. הכל פה מנהרות חצובות, נראה כאילו חלקם נחצבו טיפה יותר בתחכום האחרים. המרווחים פה הם בדרך כלל 10 פיט ברוחב ו-20 פיט לגובה, והמנהרות הצרות יותר שהן פחות, הן 5, הן גם נמוכות יותר, בדרך כלל רק מספיק לבן אדם לעמוד זקוף ולא הרבה יותר מזה. אין פה שום אור בכלל, הכל פה חשוך לחלוטין, וכשאתם עוברים את הפינה אתם רואים מה שנראה כמו מערת דובים. יש פה שני דובים בוגרים גדולים וזה מריח בהתאם. זאת אומרת, זה מריח פה קצת כמו מוות, כמו פרווה רטובה, כמו דובים ישנים, והם שם, העצמות מכסות את הרצפה,
מה שסביר להניח היה הארוחה שלהם לשעבר. כרגע לא הולכים לבנות, עדיין נכון? שיר אומרת לכם בראש, אני זוכר את ככה מתעסקים עם הדובים, יש אפילו את הדוב החמוד בקומה 5 שתמיד הסתובב אותי, אתם רוצים להביא לנסות? אני רק רוצה להגיד שאני שמח שקיירו לא בקשר הטלפתי, וכרגע לא הבחינו בנו, נכון? לא נראה שהם שמו לב לכם. מעולה, אז קיירו מתקדם קדימה עד שהוא רואה אותם, שני אלוד בלסט על הימני. שיר עושה לך דיספל, שיר תוקן, מנסה לחסום אותה, אם אפשר אולי. לעמוד מולו בדרך. לעמוד בדרך או לעשות דיספל, תחליט. לא, דיספל מג'יק לא יעזור, לעמוד בדרך. דיספל מג'יק יכול לעזור. לא, קאונטרספל יעזור, קאונטרספל יעזור. אנא, זה נכון. השאלה אם זה מספיקה או לא, וכמה זה נשאר. אתם יכולים, דבר שאתם יכולים לפתור את זה בלי, או דבר שאתם יכולים לגלגל אינישיטיב, מה שאתם רוצים. כן. עם אינישיטיב? לא, אתם רוצים אולי לדבר על זה, או שאתם רוצים להשתמש במכניקה? אוקיי, שאלה, אלעם, זה מפריע לך בתור שחקן או בתור דמות? כן, מאוד מאוד, זה בתור דמות מפריע לשיר. אוקיי, אם זה בתור דמות ולא בתור שחקן, אז יאללה אינישיטיב. בהצלחה. לך תדע. אין לה סיכוי להגיע ל-22. אוקיי, אז אני מבקש שכל השאר גם יעשו את זה. שוט פרסט, אסק קוושן לייטר. נראה לי שהיינו צריכים לדבר עם הדרואידית לפני השטות הזאת. נראה לי שצריך, שחר, למה אתה פועל נגדה אחרי שהיא אומרת משהו? שנייה, אני צריך לבדוק משהו. אנחנו כרגע לא בקומה של הדרואידית. נכון. אז מה, אתם רוצים לחזור עכשיו עד לדרואידית רק בשביל להגיד לה, היי, תקשיבי, מצאנו שני דובים? אני אגיד לך מה, אני חושב שהדרך הנכונה לפעול במקום הקאוטי הזה, שהוא המד מייג', זה לעשות בו סדר. או להיות יותר קאוטי מהמד מייג' עצמו, עכשיו שזה. סקרון מסתכל על קיירו ועושה לו, כן, קאוטי יותר. אל תדאג, לקיר יש את השיטה הכי קאוטית להראות לך. אתה תראה מה יקרה לך. אוווה, זה מפחיד. אוקיי. אני צריך רק עוד משהו אחד. היי, למה? אני תמיד יכול להטיל עליו בנישמנט. לא, לא, אתה תראה, יש לה משהו שדומה לזה מאוד. אתה מבין שאם תטיל עליי בנישמנט אני אחזור תוך דקה ולכל היותר, כן? עזוב, אין לי סיכוי לנצח את הקריזמה סייב שלך. זה קריזמה סייב ואתה וורלוק, אין שום סיכוי שתפול על זה. תשמע, זה פלוס 8, אבל תנסה. פלוס כמה היה אבולית? לא זוכר. פלוס 6. קיצר, אם אתה עושה את זה ממש בשלבים, כאילו אתה קודם עושה עליו מלא בין, ואז אחר כך אתה עושה עליו בסטור קרס ובסוף אתה עושה את הבניש, לדעתי זה תופס בסוף. הוא הפך אותי למסננת הרבה קודם, אבל... רגע, קיירו, אני רק רוצה להבהיר משהו. עכשיו כשאנחנו אומרים שאתה הדמות הכי חזקה בקבוצה, אנחנו לא מדברים על כוח פיזי, אנחנו מדברים על raw power, אוקיי? זה כוח פיזי מתון. אוקיי, איפה אנחנו? שנייה, אני צריך לסדר כמה דברים, עכשיו אני מכניס את הדובים לאינישיטיב. נקרא לו דוב מספר 1 ונקרא לו דוב מספר 2. טוב. ונסדר את היוזמה. אוקיי, קייר, do your thing. אוקיי, יאללה, שני אלדריץ' בלאסט על אלדריץ' בלאסט על מספר 1. האם יש לי יתרון כי הם לא שמו לב שאנחנו כאן כרגע? לא, הם לא... יש לך יתרון כי הם לא ראו אותך, אבל אתה חושף ככה די את כולם. אוקיי, מגניב. הם מה שמכונה פלאט-פוטד. בוא לא נעשה את זה פלאט-פוטד. רגע, אגב זה בלי בלאסט. אין בלס, אז תתעלם מהפלוס של הבלס. כן, על מספר אחד אני מניח. כן. הראשון פוגע והשני פוגע. רגע, אילן. 22 force damage. עכשיו שאני שוב שומע את זה,
תבדוק שוב את המוזיקה שלך, כי זה לקוח מביטרייל אין אנטרה, ודיברנו על זה פעם. זה נקרא Five Armies by Kevin McLeod. כן, אתה יכול לראות את זה גם בטאב של הג'אנק, של הג'אקבוקס. ג'וקבוקס. ג'וקבוקס, כן. סבבה. אז יכול שאתה צודק, אבל ככה אני מזהה את זה. אוקיי. זה היה התור שלי. אוקיי, היצור הזה... כן, יצור שעול פה לפני סקרול. וואו. כן, הוא יעשה ככה. 1, 2, 3, 4. זה באמת דוב או זה משהו נראה כמו דוב? משהו שלובש דוב. Yeah, אני מוודא שאנחנו עם, עם המשרמנט הנכון, כי אני שוכח את זה לפעמים. הוא נע לכאן. וזהו לבינתיים. תור סקרול. תאמת? סקרול, אין לו שמן של מושג שיש קרב. אני חושב שאתה שומע את הצליל של הקרן כוח של קיירו. תחיל, תשים לו מזה מה שאתה רוצה. כן, לפני זה גם שיר אמרה, יש פה דובים, אני הולכת לדבר איתם. רואים את סקרול עושה. היא לא אמרה שהיא הולכת לדבר איתם. כן. סקרול עושה. אתה לא שמעת. נכון. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אני רואה משהו איתו? בוא נראה מה אתה רואה. כן, אני רואה שני דברים. אתה רואה התחלה של משהו של גופים גדולים וסעירים. אוקיי. אין לי מושג מה יתווכח, על מה יתווכחו. אני רואה משהו, אני מבין שתוקפים אותו. טוב דדד. על הראשון אני מניח, כן, אוקיי, בוא נראה כמה דוב טוב בוויזדום סייב. לא הרבה. אוקיי, את החלק מהפעמה שאתה רואה מתחיל ככה לנשור פלוס 3. לא מצאת עדיין דרך להוסיף את זה? לא מצליח להוסיף את זה. אני מציע שתוסיף לעצמך טוקן אקשן של רק זה. אוקיי. דוב אחד מסתער עליכם. דוב שתיים. אז תתענו. לא, האמת זה דוב שתיים. למה? רגע, זה לא תורי קודם? לא. הדקס שלו הוא אחד. נכון. ארבע. אוקיי, צודק. סבבה. לא, נעבד. אז אני ארוץ לפה. אני רואה את הדוב, אז דוב 2 חוטף דולדדד גם. אוקיי. דוב 2 זה הזה שהוא לא פצוע. לא הפצוע? נכון. לא, אחד הוא הפצוע. אז אחד. אתה צריך לגלגל 2-8. אוקיי. אז כאילו עשית על הפצוע, הייתי בטוח שראיתי. טוב, הוא הצליח בכל מקרה. אבל לא משנה, הוא הצליח בכל מקרה אז. זה לא משנה. בסדר, סודר. אז. דוב מסתער לכיוונכם, ומנסה לנשוך את קיירו. ו7 זה יפה. כן, 27 זה... גלגול טוב. כן. עוד כזה. אוקיי, אז 11 יורד לי. כן. זה 10 מהטמפורירי ועוד 1 מהרגל. סקרול מסתכל על הדוב, אבל הייתי חייב לנסות. שיר. שיר צורחת על קיירו, רוצח מתונף. איך אתה מעז ככה לתקוף יצורים שלא עשו לך כלום? ומנסה ללטף את הדוב ולהרגיע אותו, ולהציע לו פיסת בשר מהרשם שלה. אני די בטוח. אתה קופה פוטונידי. לא. תעזבו אותם בשקט. היא משמשת בכל האנשים. גלגל אנימל הנדלינג בחיסרון. לקחה לו הרבה מילה מההתחלה, אבל כן. 3. אני חושב שהוא גוער לכיוונך. כן, היא עדיין מלטפת אותו. היא צורחת עדיין עם קיירו שהוא רוצח. צל. לוקח את הבשר ודוחף לו לתוך האף.
כן, זה כזה, רוצה? רוצה בשר? קח, קח את הבשר. אני אומר לקיירו, קיירו, אני רוצה שתדע שאני נגד מה שקורה פה, וזה יעיד לחברות שלנו שאני הולך לשתף איתך פעולה עכשיו. בלי להיות מרוצה מזה. גם אתה נהיית דרואיד? משתף פעולה. פה מותר לי לעמוד? כן, אבל אני חושב זה כסקוויזינג. אני אעמוד פה. כן, בסדר. And let's hit this thing, כאילו, צורך עמוד. אז סטרייק נאמבר 1. לא מזהה את הדברים שלי. זה לא באדוונטג', אין לי מושג למה זה באדוונטג'. ואני לא רוצה, אני לא רוצה. טוב, בסדר. אתה תמיד יכול להכניס שאתה עושה non-lethal damage. מה? תמיד יכול להכניס שאתה עושה non-lethal damage. יאללה, non-lethal damage. ואני אתקוף פעם שנייה. אוקיי, אתה ככה לתוך הצד של הדוב. ואני אנצל קי פוינט אחד בשביל פלרי? סטרייק. אוקיי. לא, אני פשוט אומר לך שאם אתה לא מוריד אותו כרגע, סיכוי טוב שאחרים יהרגו אותו. Yeah, well, stunning strike. אוקיי, אני חושב שדובים דווקא לא רעים בקונסטיטושן. אז הוא עובר. הם גלגלו גבוה יחסי. כן, הם גלגלו גבוה. ואני אעשה בלינק לפה. אוקיי. מי שיכול לראות את הדוב העליון, הוא פשוט ככה בורח יותר אל תוך המערה. שירצקת לו כל הכבוד חמודי. קיירו. זה פשוט גור של הדור שהולך לקרוא לאמא שלו שהיא יוט. טוב, בסדר, אני רואה שהם כאילו מנסים לא להרוג את הדור ושלא יודע, משום מה זה אכפת להם. אז אני פשוט אעשה הולד מונסטר על הדור. וויזדום. כן, כן, אני אזרוק את זה. רק הדמות שלך ושל אלון הם רוצחים והם רוצחים ורשעים. אוקיי. אברוס, אין שום סיבה להרוג את הדור. אברוס לא אכפת לו מהדור. אמרתי רוצח, לא רוצח. The bear is held. מה היה הפואנטה בזה? הפואנטה בזה, בסדר, הדוב מוחזק, אתם יכולים לקשור אותו או לא יודע מה שאתם רוצים לעשות לו. ואני מתרחק ממנו בינתיים, והולך לכיוון הזה, כל עוד הוא לא יכול לתת לי את הקופו בוטוניטי. ואני חושב שאתם יכולים לראות את היצור הגדול שעושה ככה פשוט צ'יג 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 במורד המנהרה, מי שכן יכול לראות אותו. מה זה, אפשר תמונה של זה? כן, אני רואה אותו חלקית, אני רוצה... זהו, אני חושב שאתם לא רואים אותו מספיק, אז אני נראה לכם תמונה שאתם תראו אותו יותר. אוקיי. אני רק רוצה לציין משהו שהיה קורה עם חברי הקבוצה אחרים, לא היו מתחילים לתקוף. שירי, אתה תופסת את קיירו, עושה סאטל דיימנשן דור, 500 פיט למעלה. אני צריך לבדוק איפה זה אשים אתכם בקומה 5. אם זה עובר את הרצפה. לא, זה וקטורי. אם מכוון 500 כלפי מעלה, אז היא תגיד לכם נראה איפה של קומה 5. אבל ערן, אם תסתכל על הציור של המבוך, המבוך לא הולך בשכבות אחד מתחת לשני. נכון. יכול להיות שאתה מופיע בתוך האדמה וזהו. נכון. אלם, ישבתי וחקרתי את זה כי הדרואיד שלי לעשות בור כלפי מעלה וזה היה יוצא בתוך הים. כן, אבל במקרה הזה פשוט שניהם יחטפו הרבה נזק. איפה שאתה מפז אותי? אני לא זוכר. הראית לנו את הראשונה. האם זה רלוונטי כרגע? לא. לא. סקרול רואה את הדוב. לכם מה היה קורה. סקרול רואה את הדוב, מנפח מהנוצות שלו ומתחבט. אוקיי, אז תור אברוס. You picked a fight. I didn't pick any fight. שירה הייתה פה מורל קוויסטשן רציני.
אברוס. בסדר, שהוא יתקוף אתכם, מה, אני אברח? אני אכין טול דה דדים. מה? הוא כרגע... הדוב הזה לא יתקוף. אתה יודע את זה, הוא לא יתקוף. טוב, אני לא יודע, אני כאילו... לא יודע. אני אכוון על הדבר הגדול, אם הוא עם טול דה דד, על הדבר הגדול שמגיע, אם הוא אני ובא לתקוף. אם הוא? אם היצור הגדול בא לתקוף אותנו, או תוקף מישהו מהקבוצה. אוקיי. אני אעשה לב טול דה דד. הדוב הזה לא זז לשום מקום, אבל הוא עושה וויזדום סייב. הוא בדיוק הצליח. וואו. יפה לו. זה התורו. זה התורו, כן. שיר מנסה להמשיך להרגיע אותו, נוצר את הבשר, אומרת בוא, אני אקח אותך רחוק והישרה. היא מלטפת אותו ומנסה להביא לראות פעם לאכול את החתיכת הרע של שיר. אחרי שהיא מנסה ללטף אותו, אין לה יד. גלגל אנימל הנדלינג, בחיסרון. רגע, שנייה לפני. אני רוצה להציע הצעה חלופית מאוד משעשעת לאילן. אם אתה עושה על עצמך קוויקן ספל ואז מטיל את הקסם אנלארג' ואז אתה בגודל של הדוב ואז אתה יכול לקחת אותו ולהשתגר 500 פיט אפוורד. אני יודע, אבל אין לה אינלארג'. דיירקלי אפוורד. למי יש אנלארג'? אין לה אנלארג'. למי יש אנלארג'? רק לקוסמים. אוקיי. זה יותר טוב משלוש בפעם הקודמת. יכולה לשים אותו בבור. כן, אבל it doesn't look like you're getting through. בסדר, היא תנסה, היא לא תוותר. הסיכוי של הדוב לפגוע בה הוא נמוך לעשות נזק עוד יותר. גלגל פרספשן. Is this an undead bear? No, it is not. שתיים. לא משנה, תוצר. אוו גאד, טוב. תעלף אותו וזהו. לצל יש הרבה ויזדם בניגוד לשיר, יש לה סיכוי הרבה יותר גבוה לעצמי. אני מגלגלת עם פלוס אחד. אני שואל אתכם בקשר, מה אתם רוצים שאנחנו נעשה עם הדבר הזה? אתה שומע מסכול... למחירה, שטיח פרסי חדש. כן, שיר אומרת, בואו נרגיע אותם, לא עשו... שטיח קלים שני. שיר אומרת, בואו נרגיע אותו, הם לא עשו שום דבר רע, קיירו התחיל לתקוף אותם. באמת, תוקפים רק אויבים ואנדד. טוב, צלי יעשה טיול קטן. אוקיי, אני אגיד לך מה אתה רואה פה. כן, פליז. זאת מערה יחסית גדולה, ואתה רואה שיש פה, שהיא קצת יותר לעומק משאר המערה, ומתחיל פה אבן רכה יותר. בחלק הראשון, אתה רואה כל מיני עמודי אבן שתומכים בתקרה, ועל... אתה מדבר על פה? כן. לא, בחלק הראשון, פה. אוקיי, כן. יש כל מיני עמודים שתומכים בתקרה, ואתה רואה שאתם כל מיני חריטות, אבל קצת קשה לך לפרש את זה תוך כדי ריצה. Under pressure, אוקיי. Okay. כן. בחלק העליון יותר אתה רואה משהו שנראה כמו גושי אבן גדולים. חלקם פשוט, אתה רואה פה, גוש אבן אחד גדול, ואז פה ופה יש פשוט זוג גושי אבן קטנים יותר שמחוברים באיזשהו מוט. ו... כן. יש שם כל מיני אבנים שטוחות ודברים כאלו. זה נראה כמו אזור משקולות של איזה מפלצת מוזרה. אני רוצה לנצל את האקשן שלי כדי לבחון את העמודים. אוקיי. ערן? כן. אתה יכול להחליף את הצבע שלך ללבן? כי בחושך שאתה עושה פה, רק הוא רואה, וגם זה אולי בטעות? בוא נראה... אנחנו נראה לפחות על איפה בערך זה נמצא. או, רואים. או, תודה רבה. אוקיי, אין בעיה. אוקיי, אני, כן, אני אשתמש באינבסטיגיישן, אני מניח? איזה שפות אתה דובר? It's time for the language list.
כן, אה? What is your language list? אין לי שום דברים. יש שם... כן, אתה יודע, יש לי שאלה. האם... מה אני באמת? אני אורצ'ן. אורצ'ן מקבל שפה? כן, thieves can't. גש ל... יש לו דופליקייט, זה אומר שהוא צריך יכול לבחור שפה. גש לבקראונד שלך. לא, הוא כן? אני בטוח שכן. לא, הוא לא. הוא לא? לא. הוא מקבל סיטי סיקרט. לא, לא, מבחינת... הייתי בטוח שהוא מקבל סיטי סקנט. לא, הוא לא מקבל... אה, קיצר. לא, הוא לא. הוא מקבל טיבס טולס. את הטול פרופישנסי, טיב טולס. אני אומר בקשר, אבוס, יש פה מקום לשימוש בקומפריהנד לנגוויג'. מה שרציתי להגיד זה שאתה רואה שיש כל מיני רונות משונות, זה כתב שלא ראית בחיים שלך, הוא מזכיר קצת גמדית, אבל הרבה יותר מורכב, הכתב עצמו יותר גדול, והוא מרבה הרבה סימנים ישרים כאלו, לא, גם סימנים ישרים גם עגולים, אבל הכל כזה נורא נורא מסולל במקום הכתב הגמדי שהוא מאוד מאוד חד וחלק. אבל בעיקר אתה רואה פה דמויות, סוג של אנושיות, זורקות דברים גדולים שהם כנראה סלעים. הבנתי, אז אני אומר גם בקשר, אני רוצה להפנות אתכם לרפרנס של Warcraft Night Elf Campaign, משימה מספר 4, שבה היה צריך להפוך את כל הדרואידים שהפכו את עצמם לדובים למשך הרבה זמן חזרה לדרואידים, אז תחפשו פה איזושהי שופר גדול כדי לתקוע בו, וזה יהפוך אותם חזרה להיות יומנואיד. אוקיי. ואם לא, אם מבחינתך לא ניצלתי את האינבסטיגיישן, כי שאלת אותי את הזה, אז אני אשמח גם לעשות אותו דבר על האבנים האלה. אוקיי, זה גם אינבסטיגיישן. אוקיי. Your keen eye tells you שזה אכן נראה כמו חדר כושר, כמו אוסף של משקולות מסוגים שונים, למישהו שהוא בערך פי 8 יותר גדול ממך. כן, אין בעיה, אני הולך ואני מרים את זה עם יד אחת. יש לו ממש את החגורה שלו. אוקיי. Is it worth anything? אתה צריך להסתכל את המקרוב כדי לראות, תור קיירו. וואלה, אינבסטיגיישן, דוד, אבל סבבה, בסדר. מכאן זה לא נראה חשבי הרבה, זה פשוט נראה כמו אבנים תפוסים בין מוטות. בוא נראה, 120 זה בערך כאן. יש לך 120 תנועה? סליחה, זה 120 כי זה... השאלה אם זה בסקל או שזה לא בסקל, כי 30 זה 60. זה עדיין אותו סקל. סבבה, נו. אבל לך יש 50 אם המתקש, שזה יוצא 100. נכון. האמת שזה נכון. לא 120. כמו כן תסמנו מי שאף תסמן שאתם עפים. זה יותר, זה 200. גם אם סתם אני משתמש בזה ואני מרחף קרוב לקרוב. כן, אז תסמן 0. אוקיי. כי זה רלוונטי לדברים מסוימים. כן. אהה. כמו למשל כל המלכודות הנחמדות שדרכתם אליהם בקומה 6. סבבה. נכון, צל המלכודות? אוקיי, לא יודע על מה אתה מדבר. כן, מה קייר עושה? פשוט מתקדם לאזור של... בוא נראה, זה 160. צריך להביא לעצמי פוד. אוקיי. ויש לי עוד 40, אני פשוט מגיע לאיפה שצל. אוקיי. אני אשאיר אותם מדוב כי הם רוצים להשאיר אותו בחיים ואין לי מושג איך הם רוצים לעשות את זה, שיהיה להם בהצלחה. מה שאני מניח בעיקר שירואה, זה דמות גדולה ואפורה, פשוט מחלצת את עצמה מהנקיק שם. ככה, היא רצה פנימה וככה נתקצת בין הסלעים וכזה... וככה זה נראה. אני מניח שהיא מזהה את זה בתור ענק? זה אכן יצור מאוד גדול. It is about 15 feet tall. יחסית רזה וחטוב לענקים, זאת אומרת זה לא ענק גבעות שמן. וכן, הוא מחזיק, יש לו עלה גדולה שהוא עדיין לא שלף,
ואז הוא פשוט רואה אותך עם מול הדוב שלו, ואז הוא יודע בכלל? היא די נחשלה באנימל הנדלינג, כן? נכון, אבל היא מחבקת אותו ומנסה להאכיל אותו פיסת בשר ונחשלת. שומעת בעיקר מין כאלו מילים קשות ונוקשות כאלה, שוקה ניק פוסטה, ואז אני מניח שהיא מזהה את זה כענקית לפי העתיד, נכון? כן, זה נשמע כמו בשפה שהאתין דיבר, ואז הוא זורק עליה שני אבנים. מה זה? וואו, אוו שיט, כן, אלו שתי, וואו, זה שתי פגיעות, מזל שיש לאדם הארמור. אני חייב לצאת טיעון על האדם הארמור הזה, אוקיי? או שהוא מגוחך. שהוא פשוט מגוחך. מילא אם היית אומר לי, זה שריון פול פלייט ארט, אז הייתי מקבל. אבל ברס פלייט מגן על החזה. זה לא ברס פלייט, זה האף פלייט. האף פלייט, אוקיי? האף פלייט זה כמעט פול פלייט. אוקיי, זורק עליך סלע בצורה של אב. לא, הסלע הולך בגודל שלה. בבית, סלע בגודל של בית, עם כל הכבוד שהוא לא חודר בדיוק למקום הרגיש באזור החזה, אבל אין לך קסדה. טוב, סקרול. שיבלי קסדה. אוקיי, סקרול מטיל את... סקרול לא יודע שיש ענק, הוא לא כל כך שומע את זה, הוא שומע את האבנים, אבל זה בערך משהו שומע. אתה שומע כזה... קינג! קינג! ושתי נעקות רציניות משיר. בלי לצאת מאיפה שהוא נמצא, כי אין לו מושג מה קורה, והוא לא אוהב את הדוב, והוא בשבילו לא את הדוב נמצא. הוא מטיל את זה, והוא פותח את המקור ושמים המבר הולק שואג. או-הו-הו! גלגל אינטימידיישן ביתרון. אני מרגיש כאילו חותנים לשיר את, את כאילו את ה... תוקעים בסמר בארון? של 1 ו-2 אני אגלגל את זה בסתר. אני לא צריך לגלגל, פשוט תשאו לי לגלגל דברים. זה כל הכבוד, זה יפה מאוד. אתה כישרון יוצא דופן בהקשר הזה. פשוט תשאו לי לגלגל. אני חושב שזה די מחריש לאברוס את האוזניים לרגע, אבל זה מה שאתה יודע כרגע. תור אברוס. ראיתי את ההפצצה הזאת השיר? אני חושב שכן. יופי. ראית אבנים מגיעים מהכיוון הזה. תגיד משהו לסקול, כי סקול חושב שיש רק דוב. סקול, יש בו ענק שתוקף. We are under attack, heavy artillery fire! אבוס מתחיל לרקוד. רגע, לדבר בטלפתיה זה פעולה כלשהי? לא, זה חופשי. זאת אומרת, זה מהיר יותר מדיבור רגיל, אבל גם אל תגזימו. חבר'ה, רגע, תעצרו שנייה, תקשיבו. אני אסביר לכם מה כולנו שומעים בקשר. כולנו שומעים בקשר, איזושהי נהמה ענקית של אמבר הולק, ואז שיר צועק, אוקיי, אני מתחיל לרקוד. זה לא היה בקשר, זה היה במערה. כן, לא, אז שיר ממש מתארת להם, אומרת להם בקשר, בואו נדבר, אנחנו נתחל את הקרב, בואו נסגור את זה בשלום, אני רוצה עוד חבר ענק. שיר, אני שומע את שיר, את אברוס אומר, אני נותן לו עוד 12 שניות. אני מסיים את זה. אתה שומע שמחה. אברוס, ואברוס מכין טול דה דד על הטוב. אם הוא... אם הוא מוריד את שיר. אנחנו הולכים למות רק אתם מנסים לסיים את זה בידידות. אנחנו לא התחלנו. כן, אבל מי שהתחיל את הקרב. הייתי יכול גם לסיים אותו אם לא הייתם כל כך צדקנים. השאלה אם אתם מסוגלים לשים את עצמכם לרגע בנעליים של הצד השני ולהבין איך זה נראה. כן. אוקיי. זה על הפנים. אוקיי. זה נראה על הפנים, אבל זה ששיר... ורק תנסה לעשות טוב זה משהו אחר. הדוב מתנפל לשיר. כן. לא שילד לא. אוקיי. אז אני אוריד.
דמג 2 מהזה, כן. אז תור שיר. השאלה, האם אתה מאפשר לי להשתמש בהילינג הנד כחצי מניסיון דיפלומטי? מה כתוב על הילינג הנדס? זה אקשן פשוט, זה העניין, והיא רוצה כן לנסות לעשות ניסיון דיפלומטי וכחלק מ... אתה יודע, הטובת טוב לרפות את הדוב. אוקיי, נסה לרפא את הדוב, נסה לרפא את הדוב. שיר כמובן, שיר נוגעת בדוב ומחזירה לו 9 נקודות חיים עם הילינג, עם הילינג דם ומנסה ל... פשוט 9? זה כן, אלא היא לא יכולה פחות. אז אני חושב שמה שאנחנו רואים זה פשוט הדוב ככה מתנפל עליה, פשוט מנסה לנשוך, ככה תופס את הכתף איפשהו בקושי חדר את השריון, ואז הוא מנסה ככה ופוגע רק במגן, ואז אנחנו רואים ככה את שיר ככה תופס לו את הראש, ואז שנים כזה גל של אנרגיה עובר וחלק מהפסים שלו ככה נסגרים, חלק מהחתכים נסגרים. גלגל פרסוויז'ן. כי אמרתי. אני משתמש על זה באינספיריישן. אוקיי. אוקיי, עוד משהו? כן, היא מנסה, היא מביאה נשיקה לדוב ומנסה לומר לו באנדרקומן, היא מניחה שבגלל שהוא שוכל אדמה אז אנדרקומן, אנחנו חברים, אל תילחם, אנחנו נתקן. Also, it's a bear. מה צל עושה? לא, היא אומרת לענק את זה. אוקיי. היא מנסה להרגיע את הענק, את הדוב עם רפאה פשוט והיא תישאר לידה. צל יודע שבתוך הבור יש שאריות של עצם של דרקון. נכון. לא, הפכנו את זה לתכשיטים. את הזהב. לא את הזהב, את ה... נכון, נכון. כמה מהעצם, כמה? כמה מהעצם אברוס יצר? תגידו מה שאתם מחליטים. חברי הקבוצה, אברוס? מה? כמה יצרתי? אמרת שיצרת שאריות של... ממה שנשאר מהעצם, כמה תכשיטי בחברי הקבוצה, מעצם דרקון. כן. כמה בעצם השתמשת ממה שנשאר? בהכל, בחצי, בשליש, כמה בערך? תחשוב על עצם... הכל. הכל, ואז... אוקיי. כן, להעלים ראיות. כן, להעלים. אנחנו עם מלא תכשיטים מעצם דרקון, אוקיי. אוקיי, אז מה צל עושה? טוב. יש לך עדיין את העצמות מצופות זהב הקטנות שלא מכרנו. איזה? כן. יש, הוצאת גם עצמות קטנות, חוץ מהשן, הוצאת כמה עצמות קטנות שעדיין בבוא. אני אפילו אכתוב לך. אוקיי. צל. הולך להרים את המשקולות שיש פה למעלה. אוקיי. אז טוב, מה נספור צעדים. ואז הוא ירוץ אל הענק, ישים את זה מתחתיו, הכי קרוב שיכול להרשות לעצמו, כאילו להצליח להתקדם, ואז לעשות בלינק רחק משם. אוקיי, כמה תנועה אתה יכול לחסות הלוך וחזור בתור אחד? מאה פיט. רגע, אתה רוצה לקחת את המשקולות? ואז להחזיר אותם, להביא אותם לענק. אנחנו חברים, אפולוג'טיקלי, כאילו לשים את זה תחתיו, להשתחוות בזה ולהיעלם. אוקיי, אז אתה צריך להגיע לשם, זה פחות או יותר לכאן, ואז חזרה. כמה אתה יכול שם? אמרנו שאתה יכול? 200. זאת אומרת 400. לא, 100 סך הכל, כאילו 50-50. אז אתה יכול להגיע עד לכאן. עד... אתה ניגש למשקולות האלו, הם בגודל שלך, אוקיי? מראש לקצה הם בגודל שלך, והם עשויות מאבן. אתה פשוט תופס אותם, זה אכן מרגיש כבד, ואתה פשוט מרים אותם. אוקיי, ואני ארוץ איתם עד לפה. נכון? ואני אפילו לא... אני לא רואה שום דבר. שם, כן. אוקיי, אז ייקח אותו. אוקיי, קיירו. טוב, בסדר, אני חוזר חזרה כי אני שומע בלגן רציני, אז אני מבין ש... דווקא הבלגן מתחיל להירגע. כן,
רוצה להדגיש, מבחינת קיירו, הוא הולך עוד שנייה לחזור ולהגיד משהו בסגנון מה הבלגן שיצרתם פה. טוב, בינתיים אני חוזר לכאן, ויודע מה, אני אמשיך להתקדם עד לכאן, כמה שאני יכול. שנייה. זה משעשע, הוא בדיוק מחוץ לטווח הראייה של קיירו, אמור להיות. לא, אני רואה את הענק, אני רואה. אני רואה חצי ממנו. כאילו, באופן עקרוני, אני לא אמור לראות אותו כי יש את הדבר הזה. אבל אני רואה אותו. הוא רואה קצת. אז מה ששיר רואה בעיקר, זה הענק ככה המשיך להתקדם, מרים עוד אבן, ועוצר לרגע. והוא פשוט ככה אומר שושנק נראה שישות. ותור סקול. סקול התרעדם מפה. הדוב עדיין אגרסיבי? נראה ככה, כן. מסתכל על הדוב ואז שם לב שמעל הדוב יש משהו הרבה יותר גדול מידם? הדוב ביחס אליכם נראה כאילו מסוגל לבלוע שניים מכם ועדיין להיות רעב, והדוב ביחס למה שמאחוריו נראה כמו כלב גדול לעומת אחד מכם. אוקיי, ויחס בין הדוב לענק זה כלב גדול לאחד מכם. אני בא מתקרב מספיק לשיר כאילו, אבל אני פול דפנס. אתה עושה דודג'. כן. אוקיי. אברוס. מי תשלם משז אצלנו? אני עוד מחפש איזשהו קסם שיעזור לי, אבל לא הכנתי שום דבר. דברים האלה. היי, איזה קטע שלי יש. אבל אל תעשו. שמעת? אני צריך לגעת בו. אני לא הולך לגעת בו. תיגע בשיר. לא, אני צריך לגעת בו, לא בשיר. לא, ואז שיר אתה יכול לדבר איתו. עם לנגוויג'ס. לא יודע מה לעשות. לא, טונקס. לא לנגוויג'ס. הטונקס, נו, כן, נו. זה אותו דבר. איפה שלך? שיר צריך לדבר איתו. איפה שלך טונקס? במגילות. אוקיי. אז אברוס דודג' אוקיי, ואתה שומע 6 7 8. הדוב ינסה נשך את שיר שוב. הוא פרובוק? לא פרובוק. טוב, שילד לא יעזור נגד זה, אבל יש לה קריזמה סייב נגד, נגד 13. אוקיי. Okay. האם זה שלח את סייב? לא. זה שלח, אני ראיתי. שלח. אתה תוצאה. אז שיר פשוט לרגע קורסת, פשוט קמה מוקפת בצללים חזרה לחיים. אני גם חושב עצמי, דוב פשוט ככה משחרר לרגע, פשוט נותן ביס בכל הגוף שלך, ושיר לרגע... שלרגע קורסת, אבל אז מתרוממת שוב, וכזה גודבר, גודבר. זה מלטף לי, עכשיו על אחד ה-HP. מלטף אותו בראש עדיין. מה שהיא עושה? היא... תנסה להסביר לענק שהם חברים, אבל היא יודעת שהוא לא מבין את השפה, אז היא תנסה יותר עם הגוף כזה, לעשות, אנחנו חברים. היא תעשה את מיינר אלוז'ן, שברי אותה מחבקת את הענק. אבל בזמן שהיא מחבקת את הדוב שלו היא עושה כזה מיינר אלוז'ן שאני כאילו שלה, היא אומרת כזה ככה, היא עושה לו כזה חברי, והענק הזה היא מנסה לתקוף אותי. אוקיי, היא חטפה שתי אבנים מהענק ומספיק לתקפות מהדוב ולא הגיבה, זה די סימן לזה שהיא לא רוצה להילחם. אני צוחק כאילו.
מה הצל עושה? או שהיא טיפשה מדי להגיד. האם זה עוד גלגול של פרסוויז'ן? לא. סדי יעשה את המובמנט שלו לפה. אוקיי. עכשיו הוא רואה את הענק. הוא הולך לסמן לענק You Strong, כאילו אתה כזה חזק, תוך כדי שהוא מחזיק את המשקולות האלה, והוא הולך עם האקשן שלו לזוז עד לפה, לשים לרגליו את המשקולות, להשתחוות, ואז לעשות בלינק לכאן. אוקיי. האם קייר רוצה להרוס את כל מה שכולם עושים? כן, לא. בתור אקשן אני פשוט אחזר לעצמי ספל סלוט אחד למקרה הצורך, ואני אגיד, תגידו לי מתי נמאס לכם דיפלומטיה. אוקיי, הענק מטרוק אתכם, הוא נראה מאוד מבולבל ממה ששיר עושה, ובעיקר ממה ששיר לא עושה, ואז אפילו עוד יותר מבולבל מה... יצור הקטן יותר פשוט שהגיע, הניח את המשקולות שלו לפניו, ואז התנדף. אל תשכח להשתחווה. אז פשוט ככה ניגש לרגע לפה, תופס את הדוב, פשוט ככה תופס אותו בפרווה שלו מאחורה, ומושך אותו קצת אחורה, וככה... זה מה שאני הייתי עושה. הוא לוחש לו כמה מילים קטנות, ואז פשוט ככה מסמן לו במעלה המנהרה כזה, והוריד לך את הדוב, הוא פשוט הולך לפה, נשאר עדיין שם. ו... הצלחנו למצוא פתרון דיפלומטי! על ידי למות ולחזור לחיים! הוא פשוט ככה עומד כאן ומסתכל עליכם, עדיין מחזיק את האבן ביד, אבל כזה כמו כדור בסיס שפשוט לא יודע, אין לו איפה להניח אותו, פשוט כזה... הוא מדבר עליכם בשפה שאתם לא מבינים. אני רוצה לעשות minor illusion. שנייה, בודק אם האל שלי התעורר. אני רוצה לעשות minor illusion שלי ושלו עושים הורדות ידיים, ואני אגש להציע לו את היד שלי להורדות ידיים. מה? הוא מסתכל עליך, הוא מסתכל על המשקולות שלו, הוא מסתכל עליך שוב, ומרים גבר. גלגל persuasion. אני פרסוויישן? תגיד, נפלת על הראש עכשיו שהגיידנס? אף אחד לא קרוב מספיק, אני חושב. אז רגע, אז אני רוצה לעשות עליו... אני רוצה לעשות עליו מיינר אילוז'ן כאלה שהוא כזה זוהר. סקרול עומד ליד סן פשוט, איך אני מסתכל. פרסוויישן, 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 פרסוויישן? לא. הוא ככה מסתכל עליך? ופשוט ככה אתה שומע אותה כזה, הוא ככה מצביע עליך, וזה, תנועה מבטלת כזאת של, אני מקפיץ את המשקולות שלו באוויר ותופס. הוא לרגע פשוט ככה משתתח על הרצפה, כי זה מעניין וחדש, ופשוט מושיט את היד שלו, היד שלו בערך בגודל שלך, הכף יד שלו כמעט בגודל שלך. אפשר שנייה? אתה שם את היד שלך להתחיל הורדות ידיים? אני כולי, כל העורב מקפצץ, שם את הידיים כאילו להחזיק במקום שהם יתחילו. אוקיי. ואז מטיל מהמגילה טונגס, כי אני נוגע בו. תזרוק את הטונגס שנראה את התיאור המדויק? זה לא נחש, הנה. בוא נראה. אז אתה מטיל על הענק טאנגס כדי שהוא יוכל לדבר עם כולכם. כן. זו הגרסה יותר פשוטה כשאין לך בעיה של זמן. זה הגרסה החכמה. אוקיי.
אז הוא פשוט ככה, הוא מניח את היד שלו וככה, אני מניח שהיד שלך נכנסת בערך ככה בתוך היד שלו והוא ככה מחייך לכיוונך ומהנהן. גלגל סטרנגת. אוקיי. זה לא נחשב... קודם כל, רגע, רגע. סטיל של אתלטיקה? קודם כל, אני רוצה להציע, אוקיי? שאנחנו will hold in place, לא עדיין כאילו holding with tension, וננהל שיחה תוך כדי, אני לא צריך שזה יהיה או פוף או פוף, להחזיק במקום רגע ולנהל שיחה. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה להגיד, אבל השאלה אם אתה מתחיל להוריד. אני רוצה לא לנסות לנצח כרגע, לנסות להחזיק in place. אבל אתה מפעיל כוח, אתה נותן לסימן שמתחילים. אוקיי, כן. אוקיי, אז תודה. ומה שאני אגיד לו לפני שאני אטיל, זה יצור אצילי, תודה לך שנתת לנו את ההזדמנות להסדיר את אי ההבנה. ואני אטיל. אתה יודע מה, אני אקבל לזה, אקבל לזה זה אתלטיקס. אתלטיקס. אני רוצה להתחיל להטיל comprehend languages. אוקיי. אוקיי, ושיר שולפת את הסכין שלה ושואלת את סקול. לתקור? מצביעה על עצמה. יאללה חדיג'. הוא מתקן על הסכין, מצביע על הרגל שלה. ומריד לה מחבד בראש. אתה מתחיל לדבר ונותן לה סימן, ואז פשוט ככה כמעט בשנייה מוריד אותך כמעט עד הסוף, ואז ככה מסתכל עליך, אתה דובר ענקית? אני עונה לו, זמנית אני דובר ענקית, סקרול גיידנס. סקרול עשו מלרביץ לשיר. אני זמנית דובר ענקית, עוד מעט אני אאבד את היכולת הזאת. סקול גיידנס. סקול מטיל גיידנס עליך וספר דדיינג על שיר. אתה יודע מה? שכחתי משהו. לא, זה בסדר. את הדמות הכי דיפלומטית, בוא נוציא אותה. זאת שהיא עשתה את כל המאמץ וסבלה הכי הרבה. וכן, זאת שכמעט גרמה לכל הקבוצה להרגע, לידי להתעקש על מאמץ דיפלומטי בזמן קרוב. נראה לך שהיינו נהרגים. אז מה אנשים קטנים עושים במערה שלנו? אני אומר לו, אנחנו... טוב, אני קודם מענה ואז אני אטיל את האתלטיקס הבא. אוקיי. אני עונה לו, אנחנו... מגיע הצבא הגדול מלמעלה, לפתור בעיה שם למטה, אבל רוצים לשמור על יצור אצילי, אתה בטוח. איזה צבא ירצה מקום שלנו? תגלגל את הטקס. רגע. אני יצא לו יותר מ9. 2 בקובייה זה כמות מאוד מכובדת. 7 זה גם כמות מכובדת. אילם, 1, 2, 3, כמה? למה הכוונה? כמה? איזה עוצמת נחש? היא נמצאת על 0 מתוך 49, כמה שאתה רוצה תטיל עליה. אתה בוחר, אתה לא צריך הרבה עכשיו, אם נעשה מנוחה. אז הוא פשוט ככה, הוא פשוט, הוא, אתה שם לב שזה קצת יותר מאמס ממה שהוא מצפה, אבל הוא פשוט מוריד לך לרצפה, ואז הוא מסתכל עליך, איש קטן חזק יחסית לאיש קטן. אני אומר לו, אבל לא כמו יצור אצילי. 27. למה תקפתם דובים שלי? רגע, אני אומר לו, יש גם דברים רעים במערה, אנחנו טעינו. כן, מאוד טעיתם. רק אל תגידו לאמא. אפשר לרפות? אתה מרשה לנו? גלגל פרסוויז'ן ויתרון. Mm-hmm.
גיידנס? אתה רואה ששיר לך? סבבה, כל יד אני יכול להגיד שהוא מתחזק אותך כל ה-exchange הזה. אתם לא יכולים להשאים אותי בגלגולים האלה, אז... אבל כששיר רואה את תקרית הדיפלומנית עכשיו שהיא בחיים, היא כן תלך, תנסה לרוץ לחבק את הענק ולהגיד לו תודה שלא מאכת אותי. אני מרביץ לשיר חזרה לאיבוד הכרה. כשהענק ככה מתחיל לקום, ואז ככה שיר בא ופשוט מחבק את הרגל, הוא כזה... הוא פשוט לוקח צעד אחד אחורה, כששיר עדיין ככה דבוקה לו לרגל. לא, לא, צל יתפוס את שיר, ירים את שיר באוויר וישים בצד שני. אומרת, תודה שלא מאכת אותי ושעשית לדבר. אני מסתכל עליכם, רק כן, אם אפשר, לא... לא לגעת. לא לגעת, אני אומר לשיר, לא לגעת ביצור הצידי. זה מוזר. זה מלוכלך. יצור אצילי, האם אתה יודע על חפצים יפים או יקרי ערך בסביבה? אולי שאפשר לקנות ממך? אתה יכול לקרוא לי קורוק. קורוק. ואז הוא מצביע עליך. צל. צל. ואז ככה מצביע ככה מלמעלה על השיר. מטרד. לא, אני שיר. שיר מטרד. לא, שיר כואב. יש כל מיני אוצרות פה, אבל אם תיקחו, אז אמא עלולה לכעוס. מי היא אמא? אתם לא רוצים לדבר עם אמא. אנחנו אוהבים את אמא? אתם לא רוצים לדבר עם אמא. אנחנו אוהבים את אמא? אני לא יודע אם אתם אוהבים אמא, אני לא יודע כמה אתם מכירים את אמא, אני די בטוח שאמא לא אוהבת אתכם, היא לא אוהבת יצורים בדרך כלל שקטנים. אבל האם אתה אוהב את אמא? האם אמא היא בעיה עבורך? לא, אמא בדרך כלל בסדר, היא קצת מעבידה אותנו קשה לפעמים, אבל אני בסדר עם זה, יש לי דובים שלי. כן, אבל מותר לנו לעבור פה למטה? אתה לא יודע ענקית. לא. הוא מבין, אבל... יש טונג סמרת על הענק. זה נכון, שם את זה על ענק. הוא אומר שהענק מבין אותנו, לא שאנחנו מבינים אותנו. לא, זה כשהוא מדבר, כל אחד מבין אותו, וכשמדברים אליו הוא מבין כל דבר. אוקיי. לכן מטילים, לכן אם יש מישהו אחד מצד השני, מטילים את זה עליו. כן. הוא ניגש ככה לדוב שלו, ככה מלטף אותו, ככה עם יד ענקית שלו, זה בסדר, יטפלו בך עכשיו. הוא כבר מסתכל לכם, כן? שיר? את שיר, סקול, אתה יכול בבקשה, האמת שאני מתעכב למה שאמרתי, סקול, זה אתה או את? סקול מסתכל עליך במבט של הגיע הזמן באמת? אתה מחזיק מחבט, שתבין איפה הוא גדל, מחבט, ומסתכל עליך, ואתה מתחיל להיזכר שכל פעם שאתה שומע אותו מדבר זה לשון קול של אישה. הוא מחכה נשים, הוא לא מחכה גברים. סקול, את יכולה בבקשה לרפא את הדובי? רגע, הנה. מסתכלת על הענק ומתקרבת לאט לכיוון הדוב. אני אצעד יחד איתך לצדך פה. כן. מסתכל עוד פעם על הענק לקבל איזה כן או לא משהו. שנייה. הוא ככה... נהיה כאילו מחזיק את הדוב קצת, הדוב כזה עושה לכם מין כזה... אבל הענק זה... לא, זה בסדר. ואתם רואים, כשאתם מתקרבים יותר, שבהמשך המערה יש את הדוב הפצוע יותר, שככה נוהם לכיוונכם, ויש מאחוריו עוד שני דובים קטנים יותר. סקול, את יכולה לטפל גם בדובי ההוא? שורף את כל מיני חשים שאני אשתי. זה נראה לי עדיף כבר לעשות פרייר אוף הילינג וזהו.
צודק, אני עושה פריאופילינג, מנקה את לוקח לשיר את המטטה, ומתחיל לטעות את המקום עם המטטה שלה. הוא ככה, הענק, קורו ככה ניגש מאחורי הדור, ככה אני שם עליו יד, ואתה רואים אותו מסמן לדור השני, בואי, זה בסדר. והיא ככה לרגע מוציאה את הראש מחוץ למערה. אחרי 10 דקות יהיה פריאופילינג. בזמן הזה אני רוצה לשאול את הענק, את קורוק, מה רשום על העמודים? שנייה, אני תזרוק לי פרווילינג? שיר ודובים וכל מי שחטף מכות בדרך. פלוס פלינג. אוקיי, אז... לא, הנה, זה. אוקיי. 20, זה שונה. 20. אה, בפורט לבל, אוקיי. הדוב נראה, הדוב הראשון נראה מצוין. הדוב השני נראה הרבה יותר טוב. וכזאת רואים ככה, היא קצת די נוהמת כשיוצאת מהמערה, ואז אתם רואים ככה את כל האופציות שלה כזה נסגרות, ואיפה שירד לה קצת דם מהפה, פשוט ככה מפסיק, וכזה, ואז פשוט היא מתיישבת שם. קורו, האם יש, קורוק, האם יש משהו שתשמח שנעשה עבורך בקומה? יצור שהפריע לך? אני לא זוכר. אתה רוצה... סקרול, את יכולה בבקשה להטיל Great Restoration? למה? סקרול מסתכל על הענק, הוא נראה מבולבל או משהו? הוא נראה לא בטוח. יכול להיות שהוא פשוט לא, יכול להיות פשוט... לא גרסט אחר כך. צל, יכול להיות שהוא פשוט קשה לו כרגע להיזכר ואין איזה בעיה שצריך בשביל הכסף. לא, לא, אולי יותר פשוט ש... אולי עבור עשיתי עליו אנדנטיפיי ויראה אם יש השפעה קסומה. יש כמה מזיקים שנכנסו לא מזמן, אני חושב, אבל טיפלתי בהם. אוקיי. קורוק, אני אשמח לשמוע את הסיפור של איך הגעת למערה היפה הזאת. איך הגענו למערה? אני לא זוכר, אני זוכר שהיינו במערה, אני זוכר שלא היינו במערה, ואני לא זוכר איך הגענו לכאן. אתה יודע להגיד לנו איפה המדרגות אל הקומה הנמוכה יותר? הוא פשוט מצביע לשם. איזה כיוון? רגע. לכיוון דרום מזרח. כן. שיר שואלת, זה דרך שמותר לנו ללכת בה? עדיף שלא תלכו יותר מדי שם, הוא ככה מצביע למערה הזאת. אבל... תשמרו לדרכים הצפופות יותר, אנחנו פחות נכנסים לשם. איפה הכיוון של אימא? שאנחנו נדע מאיפה להתחמק? הוא מצביע לשם. אוקיי, ואיך אימא שלך נראית? אתה יכול לספר לנו? די דומה לי, היא קצת פחות שרירית, קצת יותר שמנמנה. היא נמוכה ממני בערך בראש, שאומר, ראש ככה שם את זה פה, זה עדיין איזה 13 רגל מהלחם, זה עדיין איזה 3-4 מטר. אתה יודע איפה הירידה לקומה הבאה? זה מה שהוא ענה לכם לפני רגע. כן, כן. ואתה יודע אם יש פה שערים כאלה, היא עושה לו מיינר אילוז'ן של השערים שהיא ראו עד עכשיו? אני לא זוכר, תן לי רגע. לא ראיתי דברים כאלו. תודה רבה לך. אתה יכול להראות לנו רק את הדרך למטה שנוכל לעבור בלי להפריע? אוקיי. הוא ככה לוקח צד זהיר הצידה כדי לא לדרוך עליכם, וכזה, זה בסדר, תטפלו בצעירים. הוא ככה מכוון לדובים. סקול מתקרב לדובים. מתקרבת. הדוב הזה קצת כזה, אולי עדיף שלא תעשו את זה. הוא עושה ככה עם הידיים? הם מגוננים. היא עושה.
היא עושה, כן, אני צריך להתרגל. אתה החלטת להחליף. והיא מטילה create food and water. איך זה נראה? אני מאמין שזה ממלא צנצנות, אם יש צנצנות במים ומגרים. שיואל יתאר עכשיו איך הוא עושה, זה הכוונה. כן, איך זה נראה? הלחש נראה כמו אוסף של בלוטים, פירות יער, חתיכות של בשר יבש וכל מיני כאלה. פשוט ככה מופיע, נופל לו מהידיים. הם אומניבורים, זה בסדר. זהו, אז דברים, הדוב כזה ככה מסתכל עליך, ואז כזה דוחף את האף שלו כמדך. ואז ככה מסתכל על הערימה ונותן ביס זהיר ואחד החתיכות בשר. אני משאיר שלט בכניסה למערה שמיועד לכוח אפור שרשום עליו קורוק איזה פרנד. אוקיי, אז צריך להיות כאן. שיר אומרת, צל תוסיף גם את המילים שיביאו מישהו שדובר ענקית. כן, ואולי גם תוסיף עזרה שלא יתקרבו לאמא שלו שיכולה למוח אותם והיא כנראה תעשה את זה. ושלא יתקפו את הדובים. אז הוא ככה ממשיך, אם אתם רוצים אני אראה לכם, סליחה, אני ככה מסתכל על אברוס. כן. בואו נעקוב אחרי קורק שרוצה להראות לנו את הדרך. רק שנייה, רגע, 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 תנו לי לסיים לרשום. כן, אתה... כן. אני חושב עצמי שהוא ככה, הוא ממשיך להתקדם תוך כדי זה, ואז ככה, מה זה? זה לדאוג שלא לא, לא, לא יפגעו בך, לא יבואו להציק לך. לא, הוא פשוט נתקע בעוקץ כשהוא הלך קדימה. אה. אני כל כך רואה אותו עושה כפיים כזה, פלום, היה עוקץ. עוד כדאי, מה? עוק, האם לאמא יש חפצים מעניינים, שווים, קסומים, שהיא תסכים לסחור בהם? אמא לא אוהבת להתעסק עם אנשים קטנים. ואם אתה תקנה בשמנו, יש לנו איזה אני... לכם. אני לא חושב שיש לנו משהו... משהו, זאת אומרת, אנחנו... יכולים ליצור הרבה אוכל. זה מאוד נחמד, אבל אנחנו בדרך כלל מסתדרים פה, יש לנו אוכל. כן. אני אראה הכיוון המדויק שאליו הוא הולך. כן, היא אומרת, אם אתה רוצה, אנחנו גם מאוד טובים בלחסל דברים. כן, אז הוא משיך לך... הוא ממשיך ללכת ככה לתוך המערה. דרך אגב, אני רוצה להסתכל שנייה על ה... אתה יכול בבקשה להשתיע? רגע, אחד אחד. היה את הכיתוב שצל ראה קודם, רציתי להסתכל עליו. אני עושה לו מיינד רדיוז'ן של הכיתוב. זה נראה כמו תיאור של כל מיני תרגילי כושר. זה ככה... עדיפת סלע ו... כן, בענקית. זה בעיקרון טינאייג'ר ענק, מה שפגשנו. אם אני אבצע את התרגילים האלה, אני אקבל פלוס לסטרנגת שלי? לא. לא, אבל אני הייתי קבל דיפלומטיה עם טינאייג'רים ענקים שמרימים משקולות. הוא ככה, הוא מתיישב על הסף של ה... כשנכנסים פה, זה נראה כמו מכתש ענק, איזשהו שאריות בתוך ה... אפשר לבקשה את רביט? שנייה. אתה יכול נראה לגרור אותו פשוט. חכו רגע, לא, תן לי רגע. חכו רגע שאתם ממשיכים. זוינק. והוא פשוט ככה מתיישב על הסף של זה ויורד למטה. כי זה בגובה שלו. כן. צל לא צריך עזרה. אף אחד פה לא צריך עזרה חוץ מהאבא. אז. פה, לפעמים יש כל מיני אבנים שמסתכלים שם על הבור הזה. דבר שני, זה מערה מאוד מאוד גדולה, היא מגיעה רחוק יותר למעלה ממה שאתם מסוגלים לראות, ויש, היא מוקפת היא קצת נמוכה יותר, בערך ב-10 פיט. ויש עליה המון אבנים ועצמות, ואתם רואים שם גופות מרוטשות מחוצות של אמבר הולק. שנייה, תפסיקו להתפזר. אתם רואים שם גופות מאוחות של אמבר הולקס, ו... אה,
וכשאתם הולכים במרכז, דבר שני, הוא פשוט הולך דוח לשם, אבל כשאתם עובדים במרכז, אתם רואים שיש פה איזשהו מוט, יחסית דק, שפשוט מתקוע ברצפה וממשיך למעלה, ועד כמה שאתם, מי שחדי ראייה במיוחד, זאת אומרת, אני חושב, שיר וקיירו בלבד, רואים שיש מין פלטה, שבגבוה מעל בקצה העמוד הזה. אני אוהב למעלה לראות אם יש משהו. חבר'ה, זה השני דלתות האלה שנפתחו בקומות למעלה שלא מצאנו איך להפעיל, שמורידים את המעלית לפה. כן, שיר שואלת קרוק, מה זה המוט והזה שלמעלה? איזה? מה? איפה? היא מצדיעה לו על זה. מה זה? לא יודע, זה פה כבר הרבה זמן. אכפת לך אם לא הולכים לבדוק אני... רגע? אני... כן, אתה כבר רב, זה בסדר. כן. היא שואלת עדיין. אני רוצה ש... אוקיי, מי עולה למעלה? קיירו. כמה גבוה זה? שיר שואלת קודם ושואלת קודם את הענק. בסדר, רק אל תעלו יותר מדי צפונה. בסדר גמור. היא שואלת, מישהו רוצה להצטרף אליי למטאטא? או... כמה גבוה זה? זה מ... זה אם לא טועה מעבר לטווח הראייה שלך. אוקיי. אני אשמח לעלות. כן, אז אתם רוצים להיות בתוך הבור או שאני אקח רק אחד על המטאטא? קיירו כבר התחילה לעוף. צל, אתה רוצה לעזור לי לחקור? קורו, אתה תחכה לנו קצת? לאו? קורו? סליחה, עכשיו אתם מדברים עם מישהו אחר. תחכה לנו קצת. אוקיי, רק אל תתמהמהו יותר מדי. קצר. טוב, רגע. כן, אז אתם נכנסים לבור. תעלה אצל קודם. או שאתם לא רוצים בבור שניכם ביחד, יחד עם סקרול. כן, בואו, כן. רגע, אז מי עולה? סקרול את גם עולה? לא, סקרול לא. סקרול עולה? סקול, היות והענק הזה מבין אותך בכל מקרה, אולי תלמד ענקית בינתיים. סקול מסתכל על הענק, פותח את הפה, ושומעים באנדרקומן, חתיכת חולדה תומכים. הסוחר לימד אותו את זה, אני זוכרת. אוקיי, מי עולה למעלה? קיירו התחיל כבר לעלות ושיר עכשיו אוסף את הנשים. אולי עם אברוס. כן, ואחרי זה שיר עם אברוס וצל. כאילו, עם הבור, פורטבל מאוד. אוקיי, אני רוצה שצל וסקרול יגלגלו לי פרספשן. בתוך הבור? כן, בתוך הבור. אוקיי. לא, רגע. לא, צל ו... צל וסקרול נמצאים למטה. כן. לא, רק סקרול נשאר למטה, לא? צל גם עולה. אילן? כן, לא, אני מוכן להישאר למטה ולדבר עם קורוק. אוקיי, אני רוצה שסקול וצל לגלגלו פרספשן. עדיף שאני אעלה למעלה כדי לחפש זה, דברים סודיים, אם יש שם משהו. אז אני אעלה למעלה. כן, אני דרך אגב, אירן, אני כן משאיר את מלודי למטה, אם היא מביאה לי מורה משהו. אני כן אבל אגיד שרביט נשאר למטה. אוקיי, אז... אני גם משאיר את טוקס, כי אני רואה שזה משהו שכולם אוהבים לעשות. אז רק סקול נשאר למטה, כל השאר בבור? כן. לא, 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 אין צורך לשים בבור, צל יכול פשוט לעלות על המטאטא, אם זה רק הוא למגיע איתו. רגע, ואברוס? אברוס נשאר למטה, הוא אמר. כן? אני רוצה לעלות למעלה. אתה גם עולה למעלה? אדם, סקרול נשאר למטה. אוקיי, אז... צל על המטאטא, אברוס בבור. אוקיי. אז סקרול בבקשה גלגל פרספשן. באדוונטג'? למה? כי מגן? תזכיר לי מה הוא עושה? פשוט אדוונטג' של הפרספשן? כן. אוקיי. אני שכח את המגן הזה. סנטינל שילד. וויזדום פרספשן. כן. כן. פרספשן. אחד. שתיים. אז אני חושב שזה נראה זה ככה.
אנחנו רואים ככה את כולם ככה, אף אחד נכנס לתוך הבור, אני מניח קצת רוטן שהוא זה שצריך להיכנס לשם לדבר המחניק הזה, וצל ככה תופס את המטטה של שיר, במקום ככה עולים אחרי קיירו, ורואים ככה את סקול מסתכל עליהם, עולים למעלה, ואז רואים ככה שהם ככה נהיים קטנים יותר ככה שהם מתרחקים יותר, אבל אז זה נראה כאילו הם נהיים קצת קטנים מדי, ואז ככה סקול ככה מסתכל עליהם, כן, זאת אומרת, החשבון לא מסתדר, הם או רחוקים מדי או קטנים מדי. ואנחנו כשאנחנו עוברים למבט של שיר וקיירו, אז אנחנו רואים אותם ככה עולים על העמוד הזה, שלאט לאט נראה כאילו קצת מתארך, זאת אומרת, אתם נעים יותר מהר ממה שהוא נראה כאילו מתארך, אבל נראה כאילו קצת מתארך, ואז ולאט לאט מתקרבים יותר למעלה, נראה כאילו הפלטה הזאת שראיתי מלמטה נהיית יותר ויותר גדולה, ואתם ככה עולים מעליו לידו, ואתם רואים שפשוט זה פלטה של היא נראית לכם, אני אראה למדוד את זה, היא נראית לכם משהו כמו 150 פיט on a side, ועל הפלטה הזאת יושבת טירה. וואו, אוקיי, זה מגניב. אז זאת טירה גדולה? כן, היא יושבת ככה די בול על הפלטה, והיא נראית כמו משהו כמו 50 מטר לכל צד. כן, סם, נראה לי שאני אעשה אותך מהיר, ואם תראה שזה לוקח יותר מדי זמן, נראה את המשך הדרך באמצעות קרונק החבר שלנו, ואז נחזור לבדוק. אתה מסכים? כלומר, אתה רוצה שאני אכנס לטירה הזאת ואסתכל סביב? עם אייסט, כן? ואם תראה סיבה להמשיך לחקור, אז נבקש מקרונק להראות לנו את המשך הדרך, ואז נחזור לטירה. אוקיי. אתה רוצה שאני אעשה לך פליי שאתה... דברים, או שאתה נראה לך תהיה בסדר? פליי יהיה רעיון מאוד מאוד טוב למקרה שאני צריך לרדת בעצמי למטה, אז כן. כן, אז... פליי זה רעיון לא רע. כן, אז שיר, אז אני מניח שאנחנו פותחים את הבור על המשטח הקרוב. אתם יכולים, כשאתם עושים סיבוב אתם רואים שיש לה דלת כניסה אחת, ואתם יכולים, אם רוצים, גם לנחות על הגג. אז נחת על הגג, נוחתים על הגג. את אברוס. אוקיי. הטירה הזאת נראית פשוט גנרית, או שיש משהו מעניין מהבחינה החיצונית? לא, נראית פשוט כמו טירה. אוקיי. אז שיר עושה, 3, 2, 1. רגע. סופרת יחד עם... או סופרת במיוחד יחד עם אברוס, שיהיו מוכנים להטלה ביחד. ואייסט. אתם נוחתים על ה... טוב, הייסט זה דקה, אז בואו נרגע לזמן. כן. תעשה פשוט רק קיצל פה, זה נראה לי רלוונטי. קיצל נכנס לבד לחקור בסופר מהיר עם פליי והייסט. אוקיי, אתם נוחתים על הגג. כן, רגע, שאת, קוקו, אין מקום לעוד לחשים בטבעת, נכון? או שהטבעת אצל סקרון? הטבעת אצל סקרון. אז סבבה. אוקיי. אוקיי. יש פה פתחים איפשהו? אתם נוחתים על הגג, וכשנוחתים על הגג אתם באמת, אתם קולטים לרגע שאתם מרגישים הרבה יותר לבד. כי איפה שראיתם קודם למטה את הקצוות של המערה, אתם לא רואים אותם יותר. וכל מה שיש לכם פה זה את הטירה הזאת ואת הדארק וישן שמחזיק אתכם. הגג עצמו הוא אבן מסוטטת, ויש מה שנראה כמו חומה של מגיע לכם באחד החזה שמקיפה אותו, ובמרכז יש עוד חומה כזאת שמקיפה איזשהו ריבוע מרכזי. מה אנחנו רואים בתוך הריבוע המרכזי? אתה רואה למטה יש משהו שנראה כמו גן מלא בצמחים מוזרים. הענק וגנו? אוקיי. דיפס לאבז שמטיל בצזר. אוקיי. האם זה פתח כניסה מהגג? לא, זה פשוט עוד מהחומה. האם כשהיינו למעלה ראיתי איזשהו כיוון לפתח כניסה מהגג? לא. או חלון? אין חלונות? לא. זאת אומרת, יש כל מיני חריצים בכל מיני מקומות בטירה,
אבל לא ראיתם חלונות חלונות. השאלה היא איזה חריץ שהוא יכול לראות דרכו בשביל שדו סטפ לבפנים. אפשר לראות יחסית, אבל מה שראיתם בפנים, כנראה לראות אם היא מתחילה ככה. זה מסע מחקר מהיר של צלע, הערכה אם חוקרים מלא או לא. כן. זה לא הכוח סיור שלנו. סליחה, יש כמה חלונות. אלו הכוח סיור של הכוח סיור. יש כמה חלונות שסגורים סורגים. בדיוק, סורגים. סורגים. אוקיי, סורגים זה לא מעניין, אני עובר דרך סורגים. אלא אם כן יש את הבין שלך לפידים. וכן, נראה כאילו בפנים חשוך לחלוטין כשאתם מגיעים. אני עובר דרך הסורגים. איפה אתה רוצה להיכנס? הטירה היא בגובה 4 קומות. אתם עומדים כרגע... לא, סליחה. היא 3 קומות ואתם עומדים על הגג שלה. הבנתי. אני הייתי רוצה להיכנס אל הקומה האחרונה, אל החדר הכי יפה שמשקיף אל הגן בפנים. אבל בקומה האחרונה נמצא הבוס. קשה לך לדעת, כי הגן הוא במרכז. אתה מסתכל עליו מבחוץ, אתה לא יודע איזה... איזה חדר בדיוק יגיע לזה? Well, let's randomize it. אוקיי. אני אמר על החלק הצפוני. אתה רוצה להיכנס מצפון ל... Hold on. לקומה השלישית, אוקיי. ערן, תגיד רק אם אנחנו, אם אנחנו, אם כשאנחנו מסתובבים על הגג, אנחנו רואים משהו מעניין? זה פה הגן או שזה פה הגן? הגן הוא בפנים. לימיני או לשמאלי? לשם. הגענו בפנים, במרכז. כשאני עושה זום אאוט למפה, היא כאילו נגמרת כאן. כן? כן. אז מה יש פה? מבחינתך, אתה מסכם מעבר לחומה, חושך. הבנתי, בסדר. טוב, בסדר, אז כן, אני רוצה להיכנס לפה, למטה. אוקיי, אז אתה ניגש לצד הצפוני. ואתה מחליק דרך... קודם נגיד לך מה אתה רואה דרך הסורגים. אוקיי. אהם. אני כן אבל אעשה לך את הדבר הבא. השנייה שאני בפנים, אני קורא לרביט. סיור מהיר יותר. זה... הוא כרגע למטה, זה שני אקשנס להביא אותו לפה. זה נכון, נעשה את זה רגע לפני ההייסט. בסדר. אוקיי. רגע, איפה הוא? כאן. אני כרגע מדמיין את ערן, חוזר חזרה למטה, אוסף את רביט, חוזר חזרה למעלה. יאללה, רביט ואני דרך הסורגים, קומה אחת למטה, בצד הצפוני של ה... אוקיי. כשאתה מסתכל דרך הסורגים בצד הצפוני, מה שאתה רואה זה משהו שנראה כמו מעבדה, אבל הרוסה. יש פה מדפים שפוכים על הרצפה, ספרים שפוכים, שולחנות שבורים, ארונות פתוחים, תיבות, והמון המון זבל מכסה את הרצפה. ואתה רואה שם יצור גדול, פשוט הופך את הדברים, בועט בדברים שהפכו, קורע את השטיחים של הקיר, הוא נראה ככה. אוקיי, יש לי מושג מה זה? נראה לך. אני חושב שלא. זה, אוקיי. זה גרגויל. לא, זה לא. זה גרגויל חמוד. לא, זה לא, זה אמברהול. אני לא חושב שהוא ראה אותך עדיין, אז תחליט אם אתה רוצה להיכנס פה. Kill him with fire. זה המעבדה. אני רואה משהו מעניין מסביב במעבדה? משהו that looks like it's worth stealing? קשה לך לדעת מכאן, אתה צריך ללכת ולחפור. הבנתי. Even stealthy, I'm super speedy, אז לא ממש אכפת לי להיכנס ולהגיד stealth.
אוקיי. למה? יש לי את המובמנט כנראה כדי לחפש חלון אחר, אז תתאר לי מה אני רואה בחלון אחר. אתה הולך מערבה או מזרחה? אני הולך מזרחה. מזרחה, אוקיי. הצד המזרחי, פחות או כל, אתה רואה שהכל כל צריח פינתי של הטירה הוא בעצם לא מכיל סורגים או חלונות, יש פה בעצם רק חריצים לחצים. ופה אתה רואה מראה. איפה סימנת? אני עוד לא סימנתי, כי אני לא רוצה להחסים אותך בפנים עד שאתה נכנס פנימה. בתוך החדר הזה, אם שמסתכל לכיוון צפון, אז אתה רואה שיש מראה על הקיר הנגדי, מראה מרובעת בתוך מסגרת אבן, ולפני המראה הזאת, תן לי רגע את הדבר הזה, אוקיי, לפני המראה הזאת נראה משהו כמו פסל קונוסי כזה, כשהחלק התחתון שלו הוחלף על ידי בלוק של גרנית. לא, סליחה, קראתי זה לא נכון. יש שם פסל שנראה כאילו חצי גמור של של מרפולק תוקע בקרן, וכן, החצי התחתון שלו לא גמור, זה רק בלוק של גרנית. יש כל מיני נשקים תלויים על הקירות, אתה יכול לראות את זה רק לקיר המזרחי, וזהו. נשקים תלויים על הקירות. כן, בין החריצים. אינטרסטינג. בוא נראה מה יש בדרום. אתה הולך עוד דרום, אני מוריד על זה עוד שני תורות. אוקיי. החדר הבא דרומה. שים לב התנועה שיש לו כל תור. כן, אני יודע כמה תנועה יש, אבל עדיין הוא עוצר להסתכל. החלון הבא שאתה רואה אחרי ה... שני אקשן, זה אני רק מזכיר, בבקשה, כן. החדר הראשון שאתה רואה אחרי הצריח, החלון הראשון, מוביל למסדרון ומדרגות. מדרגות למטה. אוקיי. והמזרח? מה זאת אומרת? מה יש במזרח? עד עכשיו עשיתי צפון, מזרח, דרום, סליחה, מערב. רגע, אתה ממשיך להסתובב. אז החלון הבא מגלה לך חדר. שהדלת שלו שבורה. זאת אומרת, יש שם דלת, אבל יש חור בדלת. וחוץ מזה, אתה רואה שיש פה עטלפים מסתובבים? מה הגודל של העטלפים? קטנים. אוקיי. וליד הדלת מצד צפון יש מגילה ממוסגרת. מה? סקור לא שם. יש מגילה מוסגרת ולידה פלקט ממתכת. זה מה שאתה רואה שם. All right then, let's blink in and look at the דבר ממתכת ופלקט. אוקיי. פשט. בלינק. כן, אתה רואה פה שני תלפים שפשוט כמה מסתובבים בחדר ואתה הולך לסתכל על ה... על הפלקט. כשמסתכל מקרוב, בהחלט זאת נראה כמו איזושהי מגילת קסם, אתה רואה את כל הסמלים הארקניים שאתה לא מבין, אבל נראים מוכרים, ועל הפלקט כתוב חרוט בקומן, break glass in case of emergency. המגילה היא כאילו, היא מגילת קסם, והיא מאחורי זכוכית. נכון? כן. וזה מסגרת כמו תמונה. זה מסגרת, כן, נראה כמו סוג של מסגרת כמו תמונה עם זכוכית מחזיקה את המגילה. מעולה. כל המסגרת לתוך הבור. אוקיי, סבבה. תרשום את המגילה ממוסגרת מחדר 44. מזכיר, אתה מוכן בבקשה? מה? אני פונה לאלם בבקשה. קומה 7 חדר 44? קומה 7 חדר 44, מגילה ממוסגרת. אוקיי, דלתות בחדר בבקשה? יש פה דלת. אוקיי, אז אני אצמד לדלת. אהיה מוכן לעשות בלינק החוצה?
ואפתח אותה. הדלת לא נפתחת. אני פורץ אותה. גלגל את הטיקס. לא, לא ככה. למרות זה יעבוד במקרה שלי, אבל אתה יודע. טוב, אוקיי. איך שאתה רוצה? He's a civilized man. Thieves tools. ברקע של הראש שלך אתה שומע סוף גנב לתליה. הדלת נפתחת, אתה מרגיש כאילו היא לא נפתחה כבר הרבה זמן, היא חורקת ונתקעת. קיירו לא נמצא פה. הדלת נפתחת, אני יודע, את זה ג'וק. ופחות יותר תוך שנייה הטלפים פורצים החוצה. למה הם לא יכלו לחוצה דרך החלון? לא. אוקיי. יש פה מדרגות כלפי מטה, בסדר. כן, זה מה שאמרתי. הם עדיין חיים? אוקיי, עצור רגע. כן, מה זה? אתה נכנס למסדרונות הפנימיים. זה באמת נראה כאילו שפה כמה מסדרונות, אתה רואה חלון שהולך לתוך המרכז, איפה ש... כן, שאתה גרן פשוט... שנייה. העולם קופה. מה לעשות? יואל אולי יברח לנו, יואל ושחר אולי יברחו למקלט, אבל נדע נשים. אוקיי. אז רואה את החלון תוך החלל המרכזי שפשוט רק למטה עד הגן, והרצפה פה פשוט מבריקה, אתה כמעט מסתנבר מזה. יש פה, יש פה, יש פה כמעט אפס אור, אבל אתה, אתה מסוגל לראות שהרצפה מבריקה ומנצנצת. מה זה? זה לא אמור להיות פה. בסדר גמור. הרצפה מבריקה ומנצנצת, האם אני רואה משהו עם הבליינד סנס שלי? בליינד סייט? לא, אתה מרגיש שאת אלפים, אחד מהם עושה עם כזה שום, והשני יורד למטה. רביט ירוץ פה למטה. אוקיי, אני אקח דווקא את הלמעלה. אוקיי, אני שם על זה עוד דור. סבבה. רגע, רבית ימשיך פה, יש פה דרך. חבר'ה, אני שומע את הילדו שלי מתעורר, תחכו שנייה אחת, אני חושב שאני צריך להפתיק, חכו רגע. בינתיים בזמן שהוא עושה את זה, קיירו הולך ככה הלוך ושוב, ונראה גם עצבני וגם קצת טרוד, ופשוט מהלך בעצבנות. קיירו, אולי לא תנסה לתקוף דבר ראשון דברים אחרים? שיר, זו שיחה שאני רוצה לנהל שכל הקבוצה תהיה ביחד וללא ענק שכרגע הולך אחרינו, אוקיי? כל מקרה, כל הכבוד לך ששמת לב למקום הזה. זה ממש עוזר לכולם. סקול עסוק בללמד הענק כללות בכל שפה שהוא מכיר. שהיא מכירה, כן. העניין הוא שהענק הזה עכשיו הוא טינג'ר, אז הגיוני שהוא ירצה ללמוד. אתם יודעים מה, אני חוזר בי, היא תישאר זכר. צריך לי כל כך הרבה זמן לקלוט את זה לעצמי שחבל על עצמה. מעולה, מעולה, זה הצליח. אני מבין שהרמאות של שיר לא עוזרת לה. זה שהיא משכנעת אותו שהמהלך חוקי עדיין לא עוזר לנצח. למי יכול לחוקים? לא, היא עשתה מהלך לחוקי בשחות, הצליחה לשכנע את אברוס שהמהלך חוקי והוא לא מכיר אותו, ועדיין עשתה מהלך רגרוע. הצליחה לשכנע את אברוס שזה מהלך חוקי? ועדיין למהלך רגרוע. ידעתי 16. היא מאוד טובה בדיספשן. אבל היא מאוד גרועה באינטליג'נס. אינטליג'נס זה, וגם יצא לי טוב, אז כאילו... כן. זה כאילו, זה נראה לי למרות ששירת מרמה ומצליחה בצורה דיפלומטית אדירה. היא מרמה גרועה, זה כזה. היא עדיין לא פסידה. אוקיי. היא מרמה גרועה. אני מקווה שזה יחזיק. האם יש דלת פה למעלה? שנייה, אני צריך לסדר משהו שהם דילגתם על כמה דברים. סבבה.
עידן, אתה שם לב לזמן שיש לך כדי להחליט אם זה שווה מחקר או לא, נכון? כן, זמן ההסט, הכל בסדר. לא, רק רציתי לדעת שאנחנו כל הדמויות סגורות על זה, כאילו. אני בטוח ששיר מדי פעם כזה גם דופקת לו בטלקינזיס, בטלפתיה. טלפתיה. כן, היא כזה אומרת לו, 7 seconds has passed. 9 seconds has passed. אני לוחש לאברוס, I've got something for you. בשלב הזה אנחנו סוג של הופכים כבר להיות פיראטים. עידן, החלטתי לוותר על להפוך את סקרול לבחורה, אז תדאג. כן, סקרול פשוט החליט לשחק איזה משחק עם כל חברי הקבוצה שלו במשך כמה חודשים, ועכשיו הוא החליט די להצליק. כן. זה שגם מתאים לסקרול לעשות. רגע. אבל בהזדמנות כלשהו תשאל את סקול את השאלה שאמרתי לך. זה רבה. מה השאלה? אני חייב צריך לדעת. האם מלכת האורבין היא באמת אישה ולא גבר? אוקיי. אנחנו פוגשים דוב, צריך להרוג אותו. איפה שאתה מסתכל, אתה ממשיך לראות לתוך האזור המרכזי, איפה שיש את הגן, ואתה רואה ככה, אתה לף טס לפניך, אתה רואה ככה מסתכל לימינה, מסתכל שמאלה, וחוזר אליך ונסה לשרוט אותך. וואו. אוקיי. It will bite. הוא ככה קופץ עליך, משהו אומר לי שהוא לא מגיע אליו אפילו פשוט. כן, בסדר. אוקיי. האם מעלה יש דלת? לא. אבל פה יש דלת, נכון? כן, זה נהיה כמו דלת. אוקיי. צל ימשיך לפה. אז זהו, מפה אתה רואה, פה יש דלת. פה יש דלת. פה יש משהו נהיה כמו דקות למטה. ופה יש מסדרון. יתחיל במסדרון? יתחיל במסדרון? אוקיי, מדרגות למעלה? מדרגות למעלה. זה מדרגות למטה. אז מה היו, מה היה פה? התלף רודף אחריך. כן, בסדר. שלא בהצלחה. זה חמוד. טוב, אני רוצה... טוב, רביתי לך לפה ולפה, אוקיי, לטות, זה בסדר, נחמד. אוקיי, שנייה, אני מעביר עוד סיבוב, והאטלף אקשולי ממשיך לנסות להרביס לך. אוקיי, שינסה. בית. אני עדיין משוכנע שזה הרפז בתור שחקן. אפשר לפתוח את הדלת הזאת, בבקשה? הדלת הזאת. שנייה, כן. כשמתקרב לדלת אתה באמת שומע את הקולות הריסה בפנים עדיין ממשיכים. זה הדלת הזאת, אז לא, לא, לא. ועל על הידית של הדלת יש שלט קשור בחבל שכתוב באיזה שפה אתה אומר שאתה הדבר? Common Elfish. אז זה שפה שאתה לא מכיר. אוקיי, אני I memorize it, ואני אראה את זה אחרי זה לחבר. ואתה שם לב שבין הדלת למסגרת שלה, למשקוף, תקוע מטבע זהב. כן, אני מתעלם מזה. אני פותח את הדלת הזאת. הדלת הזאת. כשמתקרב אליה, אתה רואה שיש מטבע נחושת תקוע בין הדלת למסגרת. והדלת יש בה, היא דלת מעץ ויש בתוכה, stained glass window. אני רואה דרך ה-stained glass window. זה נראה מאוד יפה, ויש פשוט ראש של זאב בתוך הייצור הזה. What the fuck is going on in this place? אוקיי, מה את הלב שלי רואה בדלת הזאת? מטבע ממה? בדלת הזאת. ראש של זאב או של איש זאב? ראש של זאב. אוקיי. פה יש מטבע אלקטרום תקוע בין המסגרת לדלת, והדלת סגורה.
ופה? כל אחד כזה נורא רחוק אחד מהשני. אין פה כלום. זאת אומרת, הדלת לא נראית מיוחדת. סבבה, אני יורד למטה במדרגות. אוקיי, אתה הולך עודף אחריך. כן, גם את הלב שלי עודף אחריי. הוא ינסה לנשוך אותך שוב. בסדר, יש תקיד. קריטי. לקחתי שתיים, סבבה. רגע, ערן, האם זה מוגדר כאחד די אחד או כאחד פלט? כי זה שונה אם זה מכפיל את עצמו או לא. כן, זה אחד... זה אחד די אחד. זה מוזר מאוד. אוקיי, בסדר. אני שם עוד תור ואתה יורד למטה עם כולם בעקבותך. אני למדתי קללות בענקית בתהליך. כשאתה מנסה לדבר איתו על קללות, אז הוא קצת מחמיר פנים כשאתה מספר לו כאלו, והוא קצת לא רוצה לספר לך כאלו בענקית. פה יש עוד את הלב שאז מנסה לנשוך אותך גם. Oh God, you are so annoying. בסדר, תודה רבה לך. דלתות מעניינות? כן, הנה, מה יש פה? איזה מטבע יש כאן? חדר הזה. פה יש מטבע כסף תקוע בין הדלת למסגרת. מה אני רואה שם? הדלת חוץ מזה לא מיוחדת. אוקיי, בסדר גמור. הטלף השני מנסה לתקוף את רבית. אוי דוד, לא יפה. טוב, אז רבית ייעלם. אוף, בסדר. מה יש פה מאחורי הדלת? לא מאחורי הדלת, בדלת. אוקיי, לא מאחורי הדלת, בדלת, כן. בדלת יש מטבע אלקטרום תקוע. טוב, הבנתי. אני בוחר לא להמשיך לבזבז לחברים בקבוצה, בוא נעשה ככה. אני כן אחפש לרדת עוד קומה, כשאני רואה שנשארות לי, כאילו, אוקיי, בשתי תורות הקרובים אני אחפש לרדת קומה, אחרי זה אני אזנק לפה, ומפה אני פשוט ערוף למעלה לגג. אז אם יש דברים מעניינים במסדרון... רגע, שנייה, רגע, שנייה. אתה רוצה למצוא את הדרך למטה? רגע, משהו פה מוזר לי. למה זה קיירו נושך את צל? לא, אני רק כתבתי שהסתכלתי סתם בבית של הצלף וזה באמת אחד פלט. It's one piercing. חבר'ה, ירד לי שתי HP מתוך האקסטרה היט פוינטס, הטמפורי היט פוינטס. בסדר. סליחה, טעיתי. המדרגות, נגיד שאתה ירדת מהמדרגות האלו, כי המדרגות שבצד הצפוני של הקומה מעליך עולות למעלה, לא יורדות למטה. הבנתי. המדרגות האלו, המדרגות האלו פה, שתיהן יורדות למטה. אוקיי, אז שוב, האם ראיתי... בואו נקצר את זה, כי אני רוצה שחבר'ה לא יתייבשו למוות. כן. שמצאת יתייבשו למוות. אני רוצה לשמוע בערך בלי לפתוח דלתות, כי אני לא פותח דלתות מסומנות במטבע, אלא אם כן יש אליהם סמל שדיברנו עליו פעם. האם ראיתי את הסמל הזה? איזה סמל אנחנו מדברים? נרשום לך בצ'אט. אם זה מה שאני חושב שזה, אז לא, אתה לא רואה כאלו פה. יופי, נהדר, סבבה, אוקיי, בסדר גמור. אני לא פותח דלתות, האם מצאתי עוד דברים מעניינים? לא, למטה יש גם מסדרונות מלוטשים, מאפיינים מעניינים. אוקיי. לא. אני... הדלתות פה, כל הדלתות פה סגורות. אוקיי, אני הולך... הלו? כן? הלו? אוקיי, סבבה, הצלחתי להתחבר בינתיים, שתהיה לנו הפסקת חשמל, לא משנה. הבנתי. קיצר, מה שאני עושה זה אני מפתה את הטלפים לרדוף אחרי לאיזושהי פינה, ואז אני פשוט דופק להם
סילון ונעלם להם לחלוטין. אוקיי. וחוזר לחבר'ה שלי. כמה אלפים מסוגלים לעקוב? לא מספיק. אני אומר, אוקיי, האם אתה חוזר פשוט כי אתה עושה בלינק אאוט ואז עולה ואז אף לגג, או שאתה נסה את המדרגות של עולות למעלה? אתה יודע מה, אני נסה את המדרגות של עולות למעלה. גלגל לי סטרף. I shall. בינתיים נעביר אותך למדרגות למעלה. 26. אתה עושה להם מין סיבוב קטן בקומה, הם משכים לרדוף אחריך, אתה עוד שנייה מאבד אותם, עובר את הפינה, עושה בלינק מעבר, ומהר לקומה שמעל, ולא נראה שהם רודפים אחריך. שזה נחמד, רק ש... קצת קשה לי למצוא את עצמי, הנה אני סבבה, אוקיי. ואתה עולה מדרגות. כן, מה אני רואה בדלתות פה? איזה דלתות? יש פה דלת? לא אומרת שאתה רוצה לעלות לחזרה לגג? כן, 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 התכוונתי שאני עולה עד למעלה, את כל המדרגות למעלה. אוקיי, אז אתה מגיע לפה, שמדרגות כלפי מעלה, והן נגמרות, הן עולות 20 פיט כלפי מעלה, ונגמרות תכלס בקיר וגג, אבל הגג קצת יותר גבוה, ויש מסגרת, יש ריבוע עץ למעלה. ריבוע עץ. כן. אז אין כמו עליית גג הזה? נראה ככה. אני מקשיב אל מעבר לעליית גג. מה קיירו ושיר ואברוס עושים בשלב הזה? בשלב הזה אנחנו משחקים שחמט שיר מרמה, ואנחנו מדברים על עד כמה זה קל לשקר ולשכנע אנשים. אני חושב שומע מלמולים, כי הם רחוקים. אוקיי. לא, טלפתיה היא כאילו... אין הגבלת... לא, אבל הוא מקשיב, הוא מקשיב למה הוא שומע. אוקיי. הוא משתמש בחוש מסוים. טוב, אני עושה בלינק החוצה ואף אליהם. אוקיי. שומר על הדלת הזאת סגורה, אבל זוכר שהיא קיימת. אז צל מופיע לו ככה מעבר לסף של הטירה. אני אומר להם, טוב, אנחנו בהחלט חוזרים לפה. פגשתי באיזשהו שד ממש כאילו חזק שרצה לחתום איתי על עסקה. תגלגל דיספשן. דיספשן, דיספשן, דיספשן. ואני אמור לגלגל פוקינג אינסייט. אתה ביקשת את זה. דאבל וונס. יש לי פלוס 3 לחיירה הזה, ויש לי דאבל וונס. זה היה... זה היה מפגש מאוד מעניין מבחינת המכניקה, אני חושב. כן. טוב, אנחנו שווה לדעתי לחזור לפה, זה... ואני חושב שבשלב הזה, אני חושב שבפחות באמצע הדיבור אומר לך, שווה לחזור לפה. אני אומר להם, תקשיבו, הטירה הזאת נראית לי כמו איזה דאנג'ן קרול כאילו. נראה כאילו מאחורי כל דלת, אני מתאר להם את הדבר הזה עם המטבעות והדלתות. ואת היצור המוזר. שנראה כמו את הלך מגודל. אז קיירו, אולי אותם תוכל להרוג. אתה נראה כאילו תוקפני. מה שצל מספר לכם זה שהוא עבר, עושה סיבוב מהיר, הוא עבר בשתיים מתוך שלוש הקומות, ועל רוב הדלתות היה מטבע תקוע איפשהו, אבל לא על כולם. רגע. והמטבעות היו שונים, פחות או יותר שונים מדלת לדלת. הדלת שיצאתי ממנה, הדלת הראשונה, היחידה שפתחתי, היה במטבע? לא. אוקיי. אוקיי, מעניין. בכל מקרה אנחנו צריכים לחזור עכשיו לענק. בואו נלך לדרוך על סקרול מרוב שיומו. אז עכשיו צל יכול לעוף לבד, אז שיר פשוט הולכת עם אברוס על ה... אוקיי, אתם יודעים חזרה למטה, ואתם, כשאתם חוזרים, כשאתם יוצאים מהטירה מסתכלים למטה, אתם יכולים לראות את הרצפה, היא מספיק קרובה אליך, לא, סליחה, היא לא, אתם לא רואים את הרצפה, כשאתם יוצאים מהטירה. אוקיי, ואנחנו פשוט יורדים למטה. אתם יורדים למטה, שנייה, רגע, תעצרו שנייה,
עצור שנייה, יש לי משהו חשוב. יואל, אני שומע שאתה מנסה לומר משהו כבר חצי דקה? כן. סקרול מסביר לענק את הקונספט של מחבואים, מוציא כמה נוצות, מפזר בשטח, שם מגן ואת הסכין שלו, ומתחבא מתחת לענק. אני לא מבין מה אתה עושה פה, אז אני חושב שגם הוא יבין. הוא גורם לנו לחשוב שהענק דרך עליו. שיר אומרת לסקול, רגע, אז מה עושים עם זה? שיר אומרת לסקול, אתה יכול להגיד, אתה יכול לעשות איזשהו צליל ברגע שהאבן עם האור נופלת על האדמה, החץ עם האור נופל על האדמה? רגע, אז אנחנו מניחים שזה קרה קצת לפני, אז קרוא ככה מסתכל עליך, אוקיי, אתה מאחוריי עכשיו, מה? אבל זה לא, תסתכל למטה. אוקיי, על מה אני מסתכל? הוא לוקח את המחבת, סיר וספל, שם אבן ומתחיל לעשות את השלושה כוסות הזה, אבל זה לא עובד כי יש אבן מתחת לכוס, הוא מזיז את המחבת ואת הסיר. אני לא מבין את המשחק הזה. משחק, משחק. לא לגלות. כן, אז... איך משחקים משחק? לא מגלים איפה סקרול. אוקיי, אני אשתדל. אז... ואז הוא ככה מתיישב, סקרול, אני מחפש אותך לעמוד מאחוריו, הגב שלו מספיק גבוה. פשוט ככה מרים אבנים אקראיות מהרצפה, ככה... כל אבנים קצת אחרת. האם מצאתי אותך? כשאתם... לבד, סקרול גלגל... רגע, סקרול גלגל סטלף ביתרון. כשאתם יוצאים מהגג של הטירה, אתם לא רואים שום, אתם נמצאים במקום של חושך מוחלט. דארק ויז'ן של 120 פיט לא עוזר לכם. כן, אז מה ששהיא רוצה לעשות זה לקחת, להוציא מהכיס של המטבע של קופר, להטיל עליו לייט ולהגיד לסקרול בטלפתיה, תעשה את זה כשאתה רואה מטבע זוהר באור נופל על הרצפה, עוזבת, משחררת את המטבע למטה. היא מחכה למתי שסקרול... אתם מחכים בגובה כשזה קורה או שאתם מושים לרד למטה? כן, היא מחכה כדי לראות את היום. אני יורד גם. האם אבורוס נשאר? אני עם שיר, מחכה עם שיר. אתה תקוע. אז מה שקורה זה שהמטבע נופל מהר יותר, ומה ששיר יכול לראות פשוט ככה הוא נופל, הוא עובר את השניים שיורדים בדרך למטה, פשוט ממשיך ופשוט נראה לך כאילו פגע משהו, ולפי הערכתך, זה 300-400 פיט למטה. היא מגלה לאחרים, ומתחילה לעוף למטה איך אני נרבז. ואז שאתם יורדים כלפי מטה, זה די כאילו הקרקע קמה לפגוש אתכם, ואחרי שנייה או שתיים של טיסה ישירות למטה, אתם מתחילים לראות את הרצפה ומתחילים לראות מה שקורה שם, אתם רואים את האבנים, אתם רואים את המטפה הזוהר, ואחרי עוד כמה שניות, כאילו העולם חוזר לסדר הרגיל שלו, והכל נראה כמו שצריך. השאלה, האם בגלל שאנחנו עופים מלמעלה, אז אנחנו רואים את סקרול, כי אנחנו פשוט מסתכלים עם מבט מלמעלה? לא, אתם לא רואים את סקרול. אוקיי. אתם יודעים למטה? אתם יודעים למטה, ואתה מסתכל, אתה רואה ככה באמת את המגן של סקרול, כמה נוצות, כל מיני כלים שלו, ואתה שם לב, אתה לא רואה אותו בשום מקום, נראה כאילו פשוט, זה מה שנשאר ממנו, כאילו הוא התנדף. ואתה שם לב ש... השריון שלו לא פה. איך קוראים לענק? קורוק. קורוק? קורוק. האם קורוק? קורוק. האם דרכת על קורוק? האם דרכת על סקרול? אני לא חושב. לא נראה לי. אתה יכול לצעוד רגע אחורה בבקשה? לא, אני יושב. קורוק? כן. אוקיי, אבל רצית להראות לנו איך להגיע למדרגות, לא? כן, זה שם, ככה מצביע על המערה שמתחילה בדיוק מאחוריו. אני מסתכל על המערה, רואים את המדרגות כבר עודים מהמערה או שזה פשוט רואים מערה? ממה שאתה רואה, משם... יש לי טענה, סקרול, אני חושב שאני אראה אותך עם בליינדסייט. זה לא בהכרח חודר דברים? דבר שני, אתה תדע שהוא עדיין קיים בגלל... רגע, איפה קיירו? מלדי יודעת ולכן שיר יודעת, אבל קיירו עדיין למעלה. נעלם לי, משום מה כנראה ברחת לי כשניסיתי לאסוף את כולם.
אני אשמח אם תחזיר לי גם את נו, את נו. את נו. את בני. רביט, זה רביט, לא? את רביט, כן. אפשר גם את קלו, אני אשמח. לא... למשוך אותה מהפיסיז? לא, זה יותר נוח ככה, זה יותר נוח ככה. לאיזה מערה הוא הצביע? למערה שמאחוריו, מצד מזרח. זאת? טוב, אני מתחיל לעוף לכיוון שלה לבדוק אותה. אני חושב שברגע הזה אתם רואים את סקרול. כן, כן. סקרול, אתה ילד קטן, בן כמה אתה? סקרול מנסה להסביר לך את המספרים, ואז לא מצליח. 8, לא? משהו כזה? הוא פותח לך את היד ומתחיל. 13 מטבעות זהב, 4 מטבעות כסף ו-22 מטבעות נחושת. 13, 8 חודשים ו-22 יום? הוא בן 13. אוי, אוקיי, בחדר הזה... זהו, בחדר הזה, מה שאתם רואים, בשנייה צריך לחזור למעלה למערה. יש... החדר עצמו נראה מאוד מאוד בנוי, למרות שה... קירות פה חפורים, אבל יש כל מיני קשתות מצוירות על הקירות, כל מיני תוספות מעניינות, קישוטים, ספירלות על התקרה, יש ספירלה גדולה על הרצפה, ויש פשוט גוש קריסטל שפשוט יוצא מהרצפה, הוא 10 פיט ברוחב לכל כיוון, 15 פיט לגובה, ופשוט ככה בוקע מכל כיוון כמו גוש טייביריום. אפשר להגיע לארקנה לדעת מה אני יודע על הקריסטל הזה? וקור ניגש מאחוריכם, הוא פשוט הולך, תיזהרו כשאתם הולכים פה, זה מקום חשוב. אוקיי, אפשר להגיע לארקנה מה אני יודע על הקריסטל? זה לא ארקנה. אוקיי. שיר שואל אותו, מה זה הקריסטל? זה אוכל. זה אוכל של מי? שלנו. אתם אוכלים קריסטל? אמרת... כן, זה מאוד טעים. מאוד מזין. אבל שיש כאן מדרגות. אפשר חתיכה קטנה לטום? כן, תמשיכו, תעברו את הקתדרלה שלנו ותמשיכו קדימה. שיר מבקשת חתיכה קטנה לטום. אוקיי, בדרך כלל יצורים קטנים לא אוהבים את זה. אתה יכול לעזור לי לנתק? זה נראה לי קשה מדי. את יכולה לאסוף גוש קטן מהרצפה. היא אוספת גוש ומנסה לטום את זה. זה קשה כמו לא יודע מה, זה כמו לנגוס יעלום. היא לא נוגשת, נוגסת היא מלקקת. יש לזה טעם של אבן. היא שואלת, סקרול, אתה יודע הרבה דברים וכותב, כמה זה שווה? כתבת בחרת מחיר של כזה? חבר'ה, לקורוק להתקדם ראשון, להוביל אותנו. זה בסדר, הירידה היא בדיוק מעבר, פשוט תמשיכו קדימה. אוקיי, בסדר, תודה רבה. רק תיזהרו, אל תלכו צפונה פה, זה לא טוב. מה יש צפונה? קורוק, מה יש דרומה? מה יש דרומה? מה יש צפונה גם? יש שם מערה. יש יצורים רעים במערה? לא נראה לי. אוקיי, תודה קורוק. מה? אני מזהה את האבן? זה נראה פשוט כמו קריסטל. קריסטל אבן כזה. כן. זה כמו הפפנים של ג'יוד. כן, מפה, מלודי יכולה לראות איקס גדול כתוב על הרצפה. שיר שואלת את קור, קור, מה זה הסמל הזה בשפה שלכם אם אין הססל אין אורלוז'ן? זה אומר לא להיכנס, זה מסוכן. כן, זה מקום מסוכן. אוקיי, תודה. שיר פשוט אומר לכם טלפתית מה היא ראתה עם מלודי ושיש שם פשוט מערה ריקה עם איקס על הרצפה כמו שהיא עשתה באילוז'ן. כן. בבקשה זריזה, במקום שאני ארוץ עם צל, אתה יכול לסמן כמה קווים של על הרצפה, סימנים אדומים של איפה הלכנו כדי להגיע לפה, מתחילת קומה? תן לי רגע... רשמתי עד הכניסה למערה הזאת, פשוט צריך... אוקיי. קורוק הולך בשלב הזה או שהוא נשאר כאילו? שנייה... הלטאה הזו האמיתית או שזה פסל? הוא נשאר שם, זאת אומרת הוא נכנס אחריכם לתוך המערה, אבל זה בינתיים.
כשאת מסתכלת שם, מה שאת רואה זה משהו שנראה כמו מבנה מאבן עם כל מיני שפיצים ורגליים, וממבט קרוב יותר זה אכן נראה כמו בסליסק מאבן. בסליסק שנראה כאילו בסליסק עשה לו בסליסק? זה נראה כמו בסליסק מאבן, וגם פה יש כל מיני ציורים וקישוטים על הרצפה ועל הקירות ועל התקרות, אבל זה נראה פחות מלוטש מאשר בחדר הקודם. ופה למטה יש מערה שמתחילה לרדת. זהו, השאלה שלי היא אם אתם ממשיכים ישירות למטה או שאתם נשארים פה, מה התוכנית? אז זהו, אני רציתי, בתקווה כי לא היה לנו שום זמן בלי הקרוק הזה, לרדת למטה ולעשות רגע שיחה עם כולם כאילו ובזה לסיים את זה, השאלה אם זה בסדר עם כולם וכולם יכולים להישאר. אני מציע את הדבר הבא, בואו נפתח פה את ההאט שלנו, נישן לונג רסט כדי להשלים קסמים לסקרול, ואז נמשיך למטה, כאילו, ואפשר לעשות את השיחה תוך כדי, ו... לא, אבל קורוק נמצא כאן, בגלל זה רציתי לרדת למטה ואז לעשות מצידי תחת שמה למטה אחרי שאנחנו... אפשר לעשות את זה part way down, כאילו... הוא פשוט עומד שם וככה מנפנף לכם לשלום. אוקיי, בסדר, מנפנפים לו לשלום ו... מבחינתי לרדת ורק איך שאנחנו מגיעים לסוף הקומה, לקומה 9 להתחלה, לעשות שמה... כן. אני רוצה ששיר תגלגל ארקנה. טוב, רק לפני זה, שיר מראה גם לקורלק שיש לה קלו של בסליסק, ומצביעה על הקלו שלה ומצביעה על הבסליסק. אני הרגתי אחד. אוקיי, זה היה פה. שהיה חי, לא אבן. אני לא יודע מה זה, זה היה פה כשהגענו. זה דבר שעושה פסלים ממי שחי. לא, אסור להסתכל עליו, זה מסוכן, אם הוא חי. אוקיי, הוא ככה, הוא לרגע מסתכל על הפסל ואז ככה מסתיר את העיניים שלו. קיירו, לא, יש שם את הסימן המסוכן, היא אומר. אוקיי. תיזהר, יכול להיות שיש שם מלכודת, יכול להיות שיש שם מלכודת. אני רוצה ששיר תגלגל ארקנה. כן, ארקנה, שכחתי. הארקנה של שיר היא הכי טובה בכל הממלכה. אם שיר תבין שזה משהו שקשור לקסם, התגובה הראשונה שלו זה לא לחשוב, זה אברוס. לא, פשוט שאלת את השאלה הנכונה. זה בסיליסק מאבן, האם זה בסיליסק שחטף מכה מבסיליסק, חטף את האפקט של בסיליסק, את לא בטוחה. אני יכול לבדוק... אני לא בטוחה אם תשאל את אברוס ואת סקול. אני יכול לבדוק בנייצ'ר אם זה מספיק דיטל להיות באמת חיה? כן. היא תשאל כמובן את אברוס וסקול אם היא לא בטוחה שיש דבר ראשון. כאילו, אני גם הייתי... הייתי אומר שיש פה מדוזה. אני חושב שיש פה משהו כזה. אולי בגלל זה אסור לעבור? אתה חושב, צל? כן. מה זה אומר את מדוזה? לא מדיסין נייצ'ר. 27. רגע, מה זה הצור הזה מדוזה? צל, שאתה אומר מדוזה. עוד יצור שיכול להפוך אדם לפסל. 24. זה מאוד מפורט. If you had to guess, זה נראה כמו בסליסק מאובן. זה לי כאילו נהיה פופי, כל הנוצות כזה עומדות, נהיה מין כדור נוצות כזה, עובר לו צמרמורת וכזה, נופ. ערן, אפשר לשים אותנו עכשיו בהתחלה של הקומה השביעית? לא, כי אני עוד לא הגעתי אליה, אז אנחנו נעצור פה. אוקיי, אז בוא נגיד... זו הקומה השביעית, לא? אוקיי. לקומה השמינית, מי שתכוון לקומה השמינית. קצת הקומה השמינית, כן. סבבה, חשבתי שאני התבלבלתי. אוקיי, אז בוא נגיד שאנחנו עושים איזשהו מחנה כאן, כי אני רק רוצה לעשות איזושהי שיחה איתכם. אוקיי, אז אני מעביר את כולם חזרה לסטארט פייג'. רגע, לפני שנתחיל את זה, אנחנו עושים עכשיו לונג רסט, נכון? עומדים להתחיל. יופי. עכשיו, עקרונית, ערן תקן אותי אם אני טועה. בעיקרון אתם בוקר מאוחר עכשיו, מה שעשיתם היה מאוד מהר. כן, זה כאילו... אוקיי, אז אני אגיד דבר אחר. אני יודע שאני הטלתי משהו כמו Natural One בלשכנע אתכם לעבור ישר לקומה הבאה. אני די מרוצה במה שקרה פה. אנחנו נחזור בכל מקרה לקומה הזאת. ברור שנחזור.
טוב, בכל מקרה גם אתה יודע, אנחנו פשוט מחכים גם שהענק ילך כי הוא כרגע במדרגות, אז כשהוא ילך אפשר לחזור ולעשות מה שרוצים. אני חושב שיש פה כל מיני דברים מעניינים, אבל איך שאתם רוצים. הענק אמר שאין לו בעיה שנחקור, רק ללכת במערות צרות, כדי שלא לפגוש ענקים אחרים ולא לדבר עם אמא שלו. בסדר, אבל הוא יודע הדבק והוא לא רוצה לעזוב. כי ביקשנו ממנו עזרה, הוא הגיע איתנו כשיר ביקשה ממנו להראות את הדרך. במקום שנסתובב ונאבד. כן, אבל אחרי שהוא יורד את הדרך הוא נשאר שם, לך תחזור כבר. הוא ענק נחמד, מה אתה רוצה? לוקח לך לשלום. מדהים. בכל מקרה לא משנה, זה לא הסיבה שכינסתי את כולכם כאן היום. אני הייתי רוצה לדבר רגע על מה שקרה שם עם הדובים. מה שקרה עם הדובים. אוקיי, אז אני... אוקיי, אז מה שקרה... מה שקרה? אני מטיל אולד מונסטר על... אולד סקרול. אני מטיל אולד סקרול. כן, אולד מונסטר, אני מטיל בכוונה לאולד פרסן. אולד מונסטר. בגלל אולד מונסטר. כי סקרול הוא מונסטר. בדיוק. יאללה, גלגל וויזדום, נראה. זה נראה לי מביא לך מקסימום 6 שניות. דאמת! לא זה. וויזדום סייב נגיד סקרול! שחר, גלגול מתחת לממוצע הוא מצליח. זה היה שווה לנסות. שווה לנסות. הוא מצליח 55% מהזריקות שלו. כן, כן. בכל מקרה, מה שרציתי להגיד זה ש... אני ראיתי שני דובים, אוקיי, והשני דובים רוב הסיכויים שהם היו תוקפים אותנו, אוקיי, אז אני תקפתי אותם קודם, ואז שיר, את השתגעת ואת קראתי רוצח? אני, אני נכנסתי לשם קודם, אני ראיתי את הדובים, הם היו ישנים, אני אמרתי שאני הולכת להיות חברה שלהם לכולם בקשר המוחי, ואתה אפילו לא שאלת את עוקץ, פשוט הלכת ותקפת. אני פשוט אמרתי שרוב הסיכויים שהם פשוט התקפו אותנו, אז כבר עדיף לתקוף אותם, לסיים אותם, הם דובים. לא ידעתי ששירת כזאת פציפיסטית, בתור גרנדיאטורית, הייתי חושב שאולי את קצת יותר לוחמנית. אבל... אני אסביר לך בצורה פשוטה. בזירה אתה נלחם ולפעמים הורג, ואם אתה הורג את החברים שלך, ואתה עם את האויבים שלך. אבל זה... מה? זה לא זירה. להזיז? זירה אחת גדולה, אם את עדיין לא הבנת את זה. בני. פיין, אתה לא רוצה שהוא ילדך? לא, אני רוצה שיהיה סדר במה שקורה פה. היא אומרת... לא יהיה בסדר מה שקורה פה. היא אומרת, קיירו, נעשה אותה עסקה כמו שעשתה איתי. כמו שאני לא הולכת לבדוק לבד ואני צריכה לשאול אותך לפני אם אני רוצה, אתה תשאל אותי לפני אם אתה הולך לרצוח משהו. אותה עסקה. פיין, בסדר. איזה יופי. ובכל מקרה אני רק רוצה להגיד שזה כמעט הרג אותך, אבל הרג אותך סופית. הדבר הזה שאת מנסה להשלים עם מישהו ש... וזה עוד משהו שבאמת רציתי להגיד לכם. אתם כרגע השארתם הודעה שהענק הגדול הזה הוא חבר, כמה נחמד. הבעיה היא שכשאימא שלו תראה את פורס גריי ותרצה לרצוח אותו ופורס גריי ילחם בה, תנחשו מה יקרה. הענק הקטן הזה גם יתקוף אותם, נכון? אז מה... ואם הדובים שלו יתקוף אותם, אז מה בעצם עשיתם בזה? אני רוצה, מנסה להבין, באמת. אני נתפסתי על המילים ענק קטן. כן, כן. היי, תקשיב, קיירו, למטה השחור יש הרבה כוח. אני בטוחה שהיא תוכל למצוא תפנית דיפלומטית לענקית כדי לשמור על השלום ולהמשיך לנוע למטה. אני שמח שאת כל כך בטוחה בזה שאת מסוכנה לסכן את החיים שלהם. כמה מתחשב מצידך. החיים לא רלוונטיים, אני אדאג שהנשמות יעברו במסלול הנכון. את אומרת שהחיים לא רלוונטיים בזמן שאת קראת לי רוצח שניסיתי להתקוף דובים. את לא החלטית שרצחה להחליט לאן את פונה. או שהחיים לא רלוונטיים או שהם כן רלוונטיים. את לא יכולה לשחק את זה עם שני הדרכים. כמה זמן אתה מכיר את שיר? אני מנסה רגע לנהל את הדיון מכובד עד כמה שאפשר. קיירו, כמה זמן אתה מכיר את שיר? שנייה, זה ביני לבין, חודש, חודש וחצי? אתה לא שמת לב שהיא צמחונית? אני... אוקיי, זה לא קשור, זה לא קשור, אני מנסה לנהל את השיחה רגע שהיא תסביר את עצמה אם אפשר. את אומרת שכרגע החיים לא חשובים, אז
החיים חשובים או שהם לא חשובים, שיר? החיים לא, לא חשובים. אוקיי. אני אסביר לך בצורה פשוטה. אני, במישור הצללים, אני משרתת את מלכת האורבים. אנחנו אחראים שם על מעבר של נשמות. אני קיבלתי סימן מהמלכה בצורה אישית, ומשימה מהכהנת הראשית לבוא לפה. אני ניהלתי נשמות לחנופות, ויש לי את הכוח לסמן נשמה בשביל מעבר מהיר. מה הקשר של כל זה אבל למה שאת אמרת? אני לא מנצליח להבין אותך. את אמרת כרגע שאם החיילים של פורס גרי ימותו זה בסדר, כי החיים לא חשובים. נכון, שני, כי החיים... הנשמות שלהם יעברו בדרך הנכונה. אוקיי, והנשמות של הדובים לא יעברו בדרך הנכונה? הם דובים. הם יעברו, אבל זה חסר טעם להוציא נשמות סתם ככה לדרך. אבל אני אומר שבכל מקרה כנראה שהנשמות שיעברו בין אם יהיה קרב איתנו ובין אם זה עם פורס גריי, כן? אז מה, זה, מה עשינו כאן בעצם? רצח זה עדיין דבר רע. שיר, את אומרת שרצח זה דבר רע? כן, ואני גם אמרתי שאני הרגתי הרבה מהחברים שלי בזירת הגלדיאטורים. כן, אז את מודה שאת עושה דברים רעים, לפי הדברים שלך, אבל את כאילו כן מונעת את זה מאנשים אחרים, זה קצת צבוע, את לא חושבת? לא, זו דרך מאוד מאוד ניטרלית לחיות. לא, זו דרך מאוד דו פרצופית לחיות, הייתי אומר. אם את רוצחת ואומרת שזה לא טוב, אבל כשאחרים באים לרצוח לפי מה שאת אומרת, אז את מונעת את זה מהם. אני חושב שאת... כי זה לא היה רצח, זה היה בקרב וזה היה מסיבה. זה היה לצורך שעשוע... וכולם ידעו באיזה מצב הם נמצאים. כאשר אתה מביא, או, ערב אחד אתה יושב ומתאמן עם חברים שלך, וביום למחרת אתה עומד מולם בזירה. עם קשת, עם חרב, עם מגן, זה לא משנה. אוקיי, אז מה שאת עושה זה לחכות עד שינסו להרוג אותך עד שאתה תרגיע אותם, כן? קיירו, זה היו חבורת דובים, הם לא מאיימים עלינו. בסדר, ועדיין אני חושב שעדיף להיות זה שתוקף ראשון ולא לחכות כל פעם עד שמישהו יתקוף. אני הראשון שמסכים איתך, אבל חבורת דובים אין להם צורה אסטרטגית. בסדר, בכל מקרה אני רק, אוקיי, בסדר, אבל יודעים מה, גם אם זה היה פעולה לא נכונה ואני אומר אוקיי, אולי לא הייתי חייב לעשות את זה, אני פשוט מיירתי והם עמדו בדרך ו... זה מה שקרה, לא חשבתי שזה יהיה דבר כזה נוראי מבחינתכם, לא ידעתי שכולכם נהפכתם לפציפיסטים שרוצים לגדל בעלי חיים, וזה בסדר, אני מניח, אבל אני רק אומר שהדבר הזה שעשיתם די סיכן אתכם, כי אני שמעתי את הרעש שהלך שם, ובזמן שאתם ניסיתם כל הזמן ללכת בדרכי שלום, זרקו עליכם סלעים, דובים נשכו אתכם, שיר נפלה וכמעט מתה כאן, אז אני חושב שכן לי צריך לעשות דברים בדרכים לפעמים יותר טובות, אבל לא בכל מחיר. לא, זה לא בכל מחיר. קיירו, אני לא יודע מה אתה מדבר, אני אמרתי ל-12 שניות לפני שאני מתחיל לפעול. אני הקצבתי זמן. אוקיי, בסדר. שאני מתחיל להיות רציני. בסדר גמור, אני רק מקווה שהגישה הזאת לא תהיה הסוף של כולנו. קיירו, אתה הבנת מה אמרתי מקודם כשאמרתי שלא אכפת לי אם כל העיר תצבע באדום? לא, אין לי שום שמץ של מושג. אם היו רעידות אדמה בעיר כי לא עצרנו את זה בזמן, מה היה קורה לאנשים? היו מתים. ואיזה צבע שיש לדם? בסדר, אז לא אכפת לך שכל האנשים של העיר היו מתים, זה מה שאת אומרת. כן, את הנשמות שלהם היינו מעבירים במסלול הנכון. מדהים. אוקיי, בסדר. אז במקרה הזה בזמן השיחה הזאת, אני שם מול אברוס את המגילה שמצאתי בחדר 44 בטירה, בשביל אידנטיפיקיישן. כאילו קודם כל דיטקט מג'יק קייס הזה כזה. אוקיי, אמרת שאתם שמים את המנוחה שלכם קצת לפני הירידה, נכון? כן. אתה מטיל דיטקט מג'יק, אז
דבר ראשון, כשאתה מסתכל על המגילה... אולקולוס! זה השם של הייצור! אולקוס? אולקוס. אומונקולוס, אוקיי. אומונקולוס, הזה בראש כאילו? אומונקולוס! דרך אגב, מגילה בפני עצמה היא לא חפץ חסום. אני חיפשתי אם יש הקייס הוא כזה. לחשי הגנה או משהו. לא, לא. לחשי הגנה וכאלה. אוקיי. אבל מגילה עם לחש היא כן משהו קסום. לא. לא. לא זורר אותנו? לא. אז המגילה, המסגרת עצמה והמגילה לא מעלים לך שום דבר, אבל כשאתה מוריד אותה, אתה שם לב מזווית העין שהפסל של הבסיליסק כן. אוו. איזה צבע? קונג'וריישן. כנראה שאני מדבר, מדמיין עצמי שזה מין כתום כזה אדמדם. כל הסוג בלצבוע לא זקן. קונג'ריישן זה יצירה וזימון. אוקיי, אז אני משתף את הקבוצה. כן, זה יכול להיות באמת בסליסק שבסליסק עשה לו בסליסק. גם אמר שזה נראה ככה. אני יכול לחשוב על עוד דברים שעושים שאולי... מה? כאילו כל דבר שמעבד. מה, כל דופך דברים לאבן, כן. כן, יצורים שמופיעים. ראיתם בסליסק? כן. סקול עסוק בלקחת פחם ולצבוע לו זקן, שפיים. ושסקול לא אוהב את הדברים האלה. ועכשיו בוא נחקור את התוכן שלו. כן. כן. לצבוע לו את הכלפיים. אוקיי. מה כתוב במגילה? מי קורא אותה? אברוס. אברוס תטיל לי ארקנה. אברוס לא יטיל אנדנט את הפייל הזה? הוא אמר או שהוא לא אמר ואני סתם חשב... הוא לא אמר, הוא אמר דיטק מג'יק. סבבה. אברוס, אם אתה צריך עזרה תגיד לי. אני לא שמעתי מה הקסם. לא, אתה צריך להטיל... אמרתי, ביקשתי ממך לגלגל ארקנה. אוקיי. כאילו אם אני זז זה יהיה מאוד משעשע אם בסוף זה יהיה גליף אוף וורדים. אני מניח שכשאברוס מקבל את המגילה ועכשיו אתה אומר ייי, יש לי עוד קסם שאני יכול כנראה אולי להעתיק וללמוד, ואז אתה מתחיל לקרוא את זה והסמלים לאט לאט קליקס אין יור בריין ואתה מבין מה אתה קורא, ואני מתאר לעצמי שזה פשוט מסכת סוג של שילוב של תדהמה וגועל כשאתה מבין שאתה מחזיק ביד a spell scroll of cloud kill. אוקיי, נלחמנו בזה כבר. אברוס, אתה נראה די לבן, מה זה? cloud kill זה אחד הקסמים המגעילים and nasty that you can have. אני די בטוח שצל זוכר של דירק לא היה בהם. אברוס משתף את המידע? לא. וכזה, אוקיי, I better keep this one safe. סקרול פונה אליו עם לפיד. אברוס כזה כותב לעצמו, להכין למחר עם ה-Hansability בשביל להעתיק מגילה. האמת שיש לי את הקסם הזה. כן, יש לך אותו? יש לך אותו כבר, יפה, אז יש לך גם מגילה עכשיו. תגיד, יש לך אנלארג'? כן. כי אם אתה עושה על האנלארג' עכשיו, אני באמת אזייף את עצמי בתור ענק. ענק די קטן, אבל עדיין ענק. זה מאוד משעשע לומר ענק קטן. הוא יהיה לארג' ג'וינט ולא ג'וינט ג'וינט. אתם עושים יש לענק הזה כמה יתרונות שאתה לא יודע עליהם. האם אתם עושים משהו לגבי הבסיליסק כרגע או שאתם מחכים לזה לפעם הבאה? לא, אני רוצה ששיק תסיים לענות לקיירו. אני קובע נוט שליד הבסיליסק אני בעיניים עצומות. בכל מקרה, אלא אני חושב שאין טעם לטרוח כי... לא, תן לי עשה כי זה מקורון יצרתי באמצע ההסבר שלה. אוקיי. היא תגיד, אתם יותר חשובים לי פשוט מהאנשים למעלה, כי אתם עוזרים לי במשימה החשובה שלי.
אתם קומרץ שלי. אז לכן היה לי הרבה יותר חשוב למצוא את מה שלצל חשוב למצוא כדי שיוכל להמשיך. אוקיי, אבל זה עדיין לא מסביר את זה שלא אכפת לכם כל האנשים. מי יותר פסיכופת בין שניהם? אני אף פעם לא טענתי שהגישה של אחד הוא רוצה פסיכופת השני הוא פשוט פסיכופת שאין לו קשר עם המציאות. זה כאילו יש פסים, יש פסים שהרכבת נסעת עליהם ואז שיר ירדה בפסים לפה וקיירו ירד בפסים לפה. כאילו מה לעשות, true neutral זה או מישהו שומר על איזון או מישהו שהוא לא אכפת לו מהצדדים ורק עושה על משהו. אוקיי, בינתיים שאתם מתווכחים את הוויכוח האידיאולוגי המאוד מאוד חשוב הזה, סקול עושה פופקורן. או לפחות הצלילים של פופקורן. יש לו קרייט פוד אנד ווטר, הוא יוצר 40 קילו פופקורן. 40 קילו פופקורן, ומתחיל לזרוק על שיר וקיירו, כל פעם שמורים טיעון שלדעתו אידיוטי לחלוטין. אז שיר אומר את עוד, אז שיר בונות הטיעונים שלה לצורה שתביא לה יותר פופקורן. נהדר. אני חושב שבזאת אנחנו נסיים להיום. דבר אחד, שני דברים. אחד, צל יושב ליד סקרול ומסתכל במיינור אלוז'ן של התמונה שכרגע מציירים של החברים שלו למעלה. זה אחד. שתיים, אם אנחנו עושים לונג רסט, אפשר להטיל את היום החמישי של בני? רגע, אנחנו עושים לונג רס, זה בוקר. לא, אנחנו נטיל את זה כשנחזור חזרה למעלה. אתה תספור כמה ימים היה לו. האמת, אני לא יודע אם זה בוקר, כן? בזבזנו כמה שעות מהיום הזה נראה לי בסיור, פלוס לעלות למעלה, לרדת למטה, לדבר עם הדבר הזה. אני סלפתי את כל הלחשים של עוצמה רביעית, לחש מעוצמה חמישית, ושני לחשים מעוצמה שלישית. אני קאונטר מפגר לחלוטין שיכלנו לראות את הדגים, לעשות יוטן ולהמשיך משם הלאה. או שיכלנו לא להילחם בכלל, להגיד שלום ולהמשיך הלאה. או שיכולנו פשוט להרוג את כולם, ואז במקום לבזבז מלא לחשים על לנסות לעשות שלום, היינו רוצחים אותם בזריזות וממשיכים הלאה. תקשיבו, זה שהאנקאונטר הזה התרחש כמו שהוא התרחש, ישתלם לנו. אחד, שתיים, המחשבה שלי פשוט היא שכן אני אפנה לאברוס ואגיד לו, אתה מוכן בבקשה לאפשר לי סנדינג כדי לדבר עם בני, ואם הוא הצליח אז אני אפנה אותו לחפץ אחר. לא הכנתי את סנדינג. רגע, אבל כבר הבאת לפקודה לחפש משהו, לא? כן, ביקשת ממנו לחפש. אנחנו נעשה את הסיכום הזה כשתחזרו לעיר, זה יהיה הכי נוח. אוקיי. לא, כי הנחתי שאתה רוצה שאני אשלח לו מחר. כן, לא, בכל מקרה, בני היה אמור לחפש אותו. אני כל חמישה ימים לקשר איתו ולהגיד לו לחפש משהו אחר. סבבה, פשוט הנחתי שזה יהיה מחר, בגלל זה לא הכנתי את זה להיום. It's all good, it's all good. אוקיי. זה היה נחמד, אני נהנתי. זה היה משעשע. כן ארצה שאופליין אנחנו נדבר, אבל קצת קיוויתי שתבלו פה יותר זמן, עכשיו אני צריך למהר לקרוא את השאר לפני שאנחנו חושבים לגיש שבוע הבא. רגע, אנחנו עושים יוטן וחוזרים לקומה, זה נראית די מעניינת. אני חושב שהיא מאוד מעניינת, אתם פשוט דילגתם עליה, אין לי שום בעיה, תעשו מה שאתם רוצים, אני פשוט צריך עכשיו להזדרז קצת. באיזה דרגה אנחנו עולים דרגה? באיזה קומה אנחנו עולים דרגה? אני ציפיתי שפה ימצאו כמה דברים מעניינים, ובקומה הבאה ימצאו כמה דברים מעניינים. הקומה הזו הקומה הבאה בעיקרון, הוא אומר. אני אגיד לך מה, לי באופן עקרוני זה לא מאוד אכפת, כאילו, אם נחקור את קומה 7 או נחקור את קומה 8, כאילו נמצא מפלצות. ולהרוג אותם. ברור. אני שם לעצמי דגש שכל מפלצת גדולה וחזקה אני עושה לה בנישמנט. אני שיר הבינה שלקיירו יש שריטות מוזרות והולכת לשמור לעצמו, לשמור ליצורים שהוא יהרוג. ואני הבנתי עוד יותר, אם לא הבנתי זה עד עכשיו, והבנתי זה עד עכשיו, ששיר מטורפת לחלוטין. לא פחות ממך, זה בסדר. לא, זה שונה לגמרי. לא פחות אלא הרבה יותר. כן, היא נמצאת באליימנט הכי משוגע שקיים, טרו ניוטרל. אתה צריך להיות מאוד פסיכופת כדי להישאר בו. יופי, אז תישאר בו לנצח, אני יכול להגיד לך את זה, זה את הבשורות הטובות.
כן, אם סיימנו אז כן. כן, סיימנו. אילם, אני טרון ניוטרל. אוקיי, סטופינג לסטרימינג. להתראות, ביי ביי. נראה שבדיוק מישהו הלך להסתכל. טוב, אנחנו סיימנו, לילה טוב.